פרשת השבוע, פרשת חיי שרה, שנת תשפ"א. אני רוצה להקדיש את השיעור לרפואת אשתי, מרת ברוריה בת מלכה. הקדוש ברוך הוא ישלח לה רפואה שלמה. פרשת השבוע עוסקת בהסתלקותה של שרה אימנו. והיו חיי שרה 100 שנה, 20 שנה ושבע שנים, שני חיי שרה. ותמה צרה בקריית ארבע היא חברון בארץ כנען, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. מעבר לפטירתה של שרה אימנו, עוסקת התורה גם בהסתלקותו של אברהם אבינו, וכמה פסוקים לאחר מכן עוסקת התורה בהסתלקותו של ישמעאל. שלושה אנשים שהסתלקו מן העולם נמצאים בפרשס חיי שרה. בספר, ברשב"ם, בחזקוני, שניים מרבותינו שואלים מדוע התורה מציינת את זמן פטירתה, את שנות חייה של שרה אימנו, מה שהתורה לא עושה לא אצל רבקה, לא אצל רחל ולא אצל לאה. התורה מציינת רק והיו חיי שרה 100 שנה, 20 שנה ושבע שנים, שני חיי שרה. התורה מדברת אך ורק על שנות חייה של שרה אימנו. ואתה רואה שהתורה לא מתעסקת לא בחייה של רבקה וגם לא של רחל ולא של לאה. מה התייחדה שרה אימנו? אני לא נכנס לשאלה שכבר דיברנו בשנים עברו, למה עד עכשיו התורה בכלל לא עסקה בנושא של קבורה? איפה קבור אדם הראשון? איפה קברו את נוח? איפה קברו את שם, איפה קברו את עבר, איפה קברו את מתושלח? התורה לא התעסקה, עד פרשת השבוע שלנו, התורה לא התעסקה בנושא של קבורה. אז הרשב"ם בפרשת השבוע, כשהוא בא ושואל למה התורה דווקא התייחסה לפטירתה של שרה אימנו ומציינת את שנות חייה, כותב הרמב"ן, כותב הרשב"ם, אף על פי שבשאר נשים לא נתפרשו ימי חייהם, בשרה הוא צריך לפרט בשביל שהוא צריך להזכיר מיטתה בשביל קניין המערה. היות והולכים כאן לקנות את מערת המכפלה, ואתה רוצה לדעת למה קונים את מערת המכפלה, כי שרה הסתלקה מן העולם, אז התורה דרך אגב כבר מספרת שהוא היה בן 100 שנה, 20 שנה ושבע שנים. כיוון שכל נושא רכישת המערה שסיפקה, נצרכה לכל שלושת האבות וארבעת האימהות, אמנם רחל לא הייתה קבורה שמה, אבל כדי לספר לך מה התרחש מאחורי קניין המערה, אז התורה מספרת לך ששרה נפטרה והייתה בין 127 שנים ונפטרה בחברון. אז כל הפרטים שנמצאים אגב עניין הזה של רכישת מערת המכפלה. החזקוני בפרשת השבוע אומר שהתורה מדברת בכל התורה, חמישה חומשי תורה, מדברת התורה רק על הסתלקותם של ארבע נשים. מי הם ארבעת הנשים? ארבעת הנשים זה שרה אימנו, רחל אימנו, דבורה מנקת רבקה ומרים בפרשת חוקת. אלה ארבע נשים שהתורה מתעסקת בפטירתם ובקבורתם. מעבר לזה שאומר החזקוני, לכל אחת שהתורה מתייחסת ישנה סיבה. בלי סיבה התורה לא הייתה מתייחסת. הסיבה שהתורה עוסקת בפטירתה של שרה אימנו, כי התורה מתעסקת ברכישת מערת המכפלה, כמו שאומר הרשב"ם. בקשר להסתלקותה של רחל, זה כדי להסביר לך למה היא לא נטמנה במערת המכפלה, אלא נטמנה לה עם הדרך, בעוד קריבת ארץ לבוא אפרתה. מה הסיבה? הסיבה היא פשוטה מאוד, כדי לומר לך, כמו שרש"י מביא, שעתידים עם ישראל לצאת לגלות ולעלות על קברה של רחל אמנו ולבקש רחמים. בקשר לדבורה מנקת רבקה, בגלל שקוראים למקום הזה השם אלון בחות, למה נקרא שמו אלון בחות? בגלל ששם בכו פעמיים, היה בכי כפול, א' כל דבורה נפטרה, ואחרי זה באותו מקום גם הודיע להם שרבקה נפטרה. אז כדי להסביר לך למה קוראים למקום הזה אלון בחות, לכן התורה מציינת ששם נפטרה דבורה וגם הגיעה בשורה על פטירתה של רבקה. האחרונה זו מרים, מרים התורה מציינת את פטירתה, כיוון שפסקו המים מעם ישראל, ובעקבות זה עם ישראל היה צריך מים. ומשה רבינו חטא בחטא מי מריבה, אז התורה מספרת לך למה פסקו המים.
כיוון שמרים הסתלקה מן העולם, והיות מרים הסתלקה מן העולם, אז לכן התורה מציינת את זה. עד כאן הדברים של החזקוני. אני רוצה ברשותכם לעמוד קצת על הנקודה הזאת כדי להגיע לאיזשהו יסוד בפרשת השבוע. בפרשת השבוע עוסקת התורה גם בהסתלקותו של אברהם אבינו. אברהם אבינו בסוף הפרשה נפטר בין 175 שנים, והתורה לא מציינת מתי הוא נפטר. הפרטים שיש לנו זו גמרא במסכת ראש השנה, אומרת הגמרא, מחלוקת האם האבות הקדושים הסתלקו בתשרי או האבות הקדושים הסתלקו בניסן. חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא ממלא ימיהם ושנותיהם של צדיקים, ממלא את ימיהם ושנותיהם בזמן שהם נולדו, באותו בזמן הם גם נפטרו. השאלה אם זה היה בתשרי, ירח האיתנים, או זה היה בחודש ניסן, החודש הזה לכם ראש חודשים, אז הגמרא מביאה מחלוקת. בספרי הקבלה מופיע בילקוט הראובני פרשת לך לך בשם ספר קרניים, הוא מביא שפטירתו של אברהם אבינו הייתה בחודש טבת, וזה נרמז במילים תיקבר בשיבה טובה, אם תיקח את הראשי תיבות שתיקבר בשיבה טובה, הפוך, תת בית תף, ראשי תיבות טבת, ללמדך שאברהם אבינו הסתלק בחודש טבת. כך הוא מביא, ואחרי זה בזרע הקודש הוא כותב גם כן ככה, הוא אומר שאברהם אבינו הסתלק בטבת, ולכן החודש הזה התחילו בו צרות לעם ישראל, שהחל המצור על ירושלים, היה בחודש טבת, כי אברהם אבינו הסתלק לבית עולמו. בתפארת שמואל, האדמו"ר מאלכסנדר, במאמרי חנוכה הוא כותב, שאברהם אבינו נפטר ונולד, או נולד ונפטר בראש חודש טבת, כך הוא כותב. הפרי מגדים כותב שאברהם אבינו נפטר בערב פסח, ולקט יושר כתוב שהוא נפטר בליל הסדר. אז גם אם תאמר ערב פסח, גם אם תאמר ליל הסדר, זה כוונה שבניסן, אז זה קשור לניסן, נפלא ביותר. יצחק אבינו, לכאורה אין לנו רק את מה שהגמרא אומרת, או ניסן או תשרי. בספר של המגלה העמוקות הוא כותב על הפסוק ויריצוהו מן הבור, שהוציאו את יוסף מן הבור, כותב המגלה העמוקות, שבאותו יום שהריצו את יוסף מן הבור, נכנס יצחק לתוך הבור. זאת אומרת, כשיוסף יצא מן הבור, באותו יום יצחק אבינו נטמן. איפה זה מסתדר? מתי יוסף יצא מן הבור? אומרת הגמרא בראש שנה דף י"א, בראש השנה יצא יוסף מבית האסורים. אם ראש השנה יצא יוסף מבית האסורים, ואומר לנו מגלה עמוקות שבאותו יום נטמן יצחק אבינו, אז מתי זה היה? אז פשוט לך שהזמן שהוא הסתלק לבית עולמו היה ראש השנה, ואז הוא נטמן. זה לגבי יצחק אבינו. טוב. לגבי יעקב אבינו יש לנו שתי מקורות, האחד חתם סופר והשני בני יששכר, שניהם אומרים שיעקב אבינו הסתלק מן העולם ביום א' דחג הסוכות, זה הזמן שבו הסתלק יעקב אבינו מן העולם. ומתי הוא נטמן? אז הבני יששכר אומר שהוא נטמן בחנוכה, וכותב לנו הספר חתם סופר שהוא נטמן בעשרה בטבת, זה הזמן, הוא עושה שם חשבון, לא ניכנס כרגע. לכולם, לדברי כולם, הוא נולד, הוא נפטר באלף דסוכות, זה הזמן שהוא נפטר לבית עולמו. השאלה מתי הייתה הקבורה? הבני יששכר אומר שהקבורה הייתה ביום, בימי החנוכה מתישהו, ושם הוא כותב שלכן לא עושים סעודות בחנוכה, רק סעודות הרשות, בגלל האבל הזה שיעקב אבינו נטמן בחנוכה, כך מביא הבני יששכר. לגבי החתם סופר, הוא אומר, הוא עושה שם חשבון, כמה לקח הדרך, כמה ימי חניתתו, כמה ימי בחייתו, בחו אותו, ואחרי זה יש לנו את גורן האטד, שהיה שם הספד של שבעה ימים. כל זה, הוא אומר, נמשך על פני התקופה הזאת, עד שהגיעו לקבורה ביום עשרה בטבת, אלה הדברים שאומר החתם סופר. לגבי פטירתה של רבקה אימנו, אין לנו פרטים, רק מה שהגיעה הבשורה שהיא נפטרה לבית עולמה, ולכן קראו למקום הזה אלון בחוט. רק מה, מציינים חז"ל שרבקה אמנו הסתלקה לבית עולמה, הלוויה שלה הייתה לוויה טרגית, אף אחד לא היה בלוויה, רק בני חטא היו, כך מביא גם הרמב"ן, המקור של הדברים זה תנחום הפרשס וייצא. כתוב בחז"ל, אברהם אבינו כבר נפטר לבית עולמו, הוא לא היה בלוויה, יצחק אבינו היה עיוור, לא יכל לצאת מהבית, הוא היה בבית, יעקב אבינו היה בבית לבן, הוא לא היה שם, עשיו לא בא ללוויה, כיוון שהרמב"ן כותב שהוא שנא את אמא שלו ולא בא ללוויה, וחוץ מזה יכול להיות שגם אם הוא לא שנא את אמא שלו, לא הזמינו אותו לבוא ללוויה, כדי שלא יעידו עליו ויגידו, הנה זאת הניקה את עשיו הרשע, ולכן לא רצו בכלל שהוא יהיה, והוא לא היה בלוויה, רק בני חטא היו שמה, והלוויה הייתה, כתוב במדרש תנחומא, שהלוויה הייתה בלילה, רק בני חטא היו, אף אחד לא היה בלוויה, רבקה אמנו. מתי נפטרה? ברבינו אפרים כתוב שהיא נפטרה בגיל 133 שנים, קל"ג שנים, כך מביא רבינו אפרים,
שנפטרה בגיל 133. לנו אין פרטים על יום ותאריך, רק אנחנו, יש לנו קצת תיאור על הלוויה, לא יותר מזה. לגבי רחל אמנו, כולנו יודעים שהיא נפטרה בגיל 36 שנים, נפטרה אישה צעירה מאוד, הייתה ב-36 שנים, זמן הפטירה שלה, על פי הילקוט שמואלי בפרשה שמואל, שם כתוב שבנימין נולד בי"א מרחשוון, זה זמן הלידה של בנימין. ואצל בנימין כתוב, ותקש בלידתה, והיא בצאת נפשה כי מתה, ותאמר לה, מילדת, אל תראי כי גם זה לך בן. ואם בנימין נולד בי"א מרחשוון, והיא נפטרה בלידה, אז אתה יודע שיום ההילולה שלה זה י"א מרחשוון. בפסיקתא רבתי כתוב שזמן הפטירה שלה היה בין פסח לעצרת, בשונה ממה שאנחנו מכירים, אבל ככה מופיע בפסיקתא רבתי. לגבי לאה לא מצאתי שום פרט, לא מתי נפטרה, אין לנו שום פרטים. מצאתי רק שהיא נפטרה על פי ספר היושר ועל פי סדר הדורות, היא הייתה בת 44. הגאון מווילנה עושה חשבון שהיא נפטרה, היא הייתה בת 45. לא הבדל גדול, או 44 או 45. צריך לדעת שאם יעקב אינו התחתן איתם כשהם היו בנות 12, אז רחל אמנו חיה איתו 24 שנים, ולאה אמנו חיה עוד 8 שנים יותר מזה, וחי איתו 32 שנה, ויעקב אבינו התלמן כשהוא היה, איבד את שתי נשיו, אחת אחרי 24 שנות נישואים ואחת אחרי 32 שנות נישואים. הבאתי את כל זה בגלל סיבה אחת. לגבי שרה אמנו, אנחנו יודעים מתי היא נפטרה. למה אנחנו יודעים מתי היא נפטרה? כי רש"י הקדוש כאן בתחילת הפרשה שואל למה נסמכה פרשת העקדה לפטירת שרה אמנו? למה? אומר רש"י, כשאברהם אבינו גמר את העקדה, בא השטן לשרה אמנו ואמר לה, מה אמר לה? את יודעת שהבעל שלך, אברהם אבינו, לקח את יצחק אבינו ושם אותו על המזבח? ואת יודעת, כמעט שלא נשחט, היא רק שמעה את זה, מה קרה? פרחה נשמתה ומתה. מתי היא מתה? אתה יודע שהיא מתה ביום שהייתה עקדה, או למחרת העקדה, בזמן של העקדה. וכאן השאלה, מתי הייתה עקדה? אז בדעה אחת במדרש מופיע בויקרא רבו, וגם בראשית רבו, שהיא נפטרה, עקדה היה בראש השונה. בראש השנה שנאמר, אשר יאמר היום בהר השם יראה, היום זה ראש השנה, נפטרה בראש השנה. בפרקי דרב אליעזר והרקנטי אומרים שהעקדה הייתה ביום הכיפורים. אז היא נפטרה או יום לפני, יום אחרי. החתם סופר אומר שלכן כתוב, ויבוא אברהם לתפוס את קרה ולבכותה, יש שם חף קטנה, כיוון שעד שאברהם אבינו חזר מירושלים וחזר לבאר שבע וחיפש את אשתו, הוא לא מצא, הלך לחברון, הגיע כבר ערב סוכות, וערב סוכות הוא כבר לא יכל הרבה להספיד אותה ולקונן עליה, לכן כתוב לספוד אותה ולבכותה בקטן, כי אוטוטו נכנס חג הסוכות, כך כותב החתם סופר. טוב, אז זה מה שיש לנו. אבל יש דעה נוספת, והדעה הנוספת הזאת נמצא במדרש רבה, שמות רבה, פרשת בו. אומרים שם חז"ל, בניסן נולד יצחק ובניסן נעקד. שם הופיע שהעקדה הייתה בניסן. אז שוב אנחנו חוזרים, או בתשרי או בניסן. זאת אומרת, מצאנו כאן עקדה, שני דעות, או בתשרי ראש השנה ויום הכיפורים, או בניסן, הכוונה מתישהו בניסן. עד כאן דברי המדרש. דבר אחד בטוח, שהיא נפטרה מיד אחרי העקדה, זה מה שכתוב כאן. העקדה, השאלה מתי הייתה העקדה, ראש שנה, יום כיפור, או ניסן. אבל היא נפטרה, זה מה שכתוב כאן במדרש. עם אלה הדברים, אני רוצה לשאול אתכם שאלה, והשאלה מופיעה בדברי רבותינו במדרש אסתר הבא. באסתר הבא, פרשה ז' אות י"א, מטיל המן גורלות, הפיל פור הוא הגורל, מיום ליום ומחודש לחודש. הוא לקח לדעת באיזה יום הוא יפיל את הגורל, ובאיזה חודש הוא יפיל את הגורל. מספר המדרש, הוציא את הפתק של ניסן, אמר החודש הזה לא ילך. לא ילך, אי אפשר לפגוע בעם ישראל, לא ילך. למה? כי בחודש הזה יצא עם ישראל ממצרים, ויש לו את הזכות של חג הפסח. באייר לא ילך, למה? יש להם את הזכות של פסח שני, פסח קטן. בסיוון לא ילך, יש להם את הזכות של קבלת התורה, לא ילך. בתמוז יש להם זכות של הארץ, הכוונה מלחמת יהושע בגבעון, שמש בגבעון דום. הנה מי אומר המדרש, אמר בתמוז אב לא ילך, שני החודשים, כי כבר היה לעם ישראל מספיק צרות. מה אלה מספיק צרות? חמישה דברים הראו לאבותינו ב-17 בתמוז, חמישה דברים הראו בתשעה באב, היה מספיק צרות, לא ילך. טוב, ממשיך המדרש ואומר, בחודש אלול לא ילך. למה? כי שם הושלמה החומה של ירושלים, ועוד יש להם זכות של מעשר בהמה. נו, מעשר בהמה, בחודש אלול, חדל ראש השנה למעשר בהמה. נפלא. הוא לא מזכיר סליחות. לא יודע למה הוא לא מזכיר אלול סליחות, כנראה שהוא לא היה ספרדי, הוא לא מעודכן מהעניין הזה.
טוב, מה שנוגע אלינו, הוא אומר או החומה, או שהוא מביא דבר נוסף, הוא מביא שם מעשר בהמה. חודש תשרי לא ילך, יש מלא חגים, מה יש לך? יש לך גם ראש השנה, גם יום הכיפורים, גם סוכות, גם שמיני עצרת, גם הושנה רבה, לא ילך. מגיע למר חשוון, נו, מה צריך להיות במר חשוון? מר חשוון צריך להיות החודש הכי טוב בשבילו. למה החידוש הכי טוב בשבילו? אין בו כלום. מר חשוון, לכן אחד השמות הוא נקרא מר, אין בו כלום, רק חלט, אין פה מה לעשות. כולם בחופשה, מה יש חודש חשוון? מר חשוון זה חודש טוב, אין להם שום זכויות, שום חובות, זה הזמן שיפול ירח בול, מה יש לעשות איתם? טוב, אמר החודש הזה לא ילך. למה לא ילך? כי בחודש הזה נפטרה שרה אמנו. שרה אמנו נפטרה במר חשוון, וזכותה של שרה אמנו תעמוד להם להינצל מן הגזרה. ככה אומר הומון, זכותו תגן עליו. השאלה מאיפה הוא ידע בכלל, ששרה אמנו נפטרה, מאיפה הוא בכלל מכיר את כל מה שנעשה אצל עם ישראל? מתי החומה, מתי מעשר בהמה, מאיפה הוא מכיר את כל הדברים האלה? מה התשובה? תכף אנחנו נראה, קודם אני שואל אותך מאיפה הוא ידע את כל הפרטים האלה. יופי, הוא היה עבד של מרדכי, והוא היה עבד של מרדכי, מזה הוא ידע. זה מה שקרה לי כבר פעם אחת, שהייתי באיזשהו מקום למסור שיעור, מישהו ביקש שאני אחליף אותו באיזה בית אבות, החלפתי בשיעור, גמרתי את השיעור, אמרתי שתי הלכות, אני יוצא החוצה, אומר לי הפיליפיני שם, אחד שם פיליפינים, אומר לי שמה, אתה אשכנזי, נכון? שאלתי אותו, למה, מה, אתה רוצה לשכנע אותי להצביע לשס? לא הבנתי. מה אתה רוצה? אז הוא אומר לי, לא, אתה שאת, ההלכה הזאת שאמרת זה רק לאשכנזים, הספרדים לא פוסקים ככה. סתכלתי עליו, שאלתי אותו עם הרב של הבית אבות, לא ידעתי מה זה. אז הוא אומר לי, לא, אני עוזר ליהודי הזה, הוא רב בבת ים, אני כבר איתו 20 שנה, ואני רואה משותק ברגליים, ואני לוקח אותו לבית הכנסת, לרבנות, הלוך חזור, ושמעתי אנשים באים לשאול אותו, אז הוא אומר, תגיד, אתה אשכנזי? אם אתה אשכנזי, אז זה בכלי שלישי, אם אתה ספרדי, כלי שני. אז מה שאתה אמרת, זה רק לאשכנזים. לא, אמרתי לו, אתה צודק, בעזרת השם מחר, אני אביא אלקוט יוסף כדי לאזן את המצב. הכל בסדר גמור, אני לא אשתמש עם קיצור שולחן ערוך, יהיה איזון, הכל בסדר גמור. והקצתי ממנו, אמרתי, עכשיו אני מבין מאיפה המן יודע את כל הפרטים. למה? הוא היה משרת של מרדכי, אז הוא ודאי ידע כלי ראשון, כלי שני. השאלה מאיפה הוא ידע מתי היורצת של שרה אמנו, מוכר שמה, או שאמר לו להדליק נרות, או שנתנו שם תיקון. שאלו מה התיקון, שרה אמנו, אז מלא, מזה הוא ידע, נפלא ביותר. וכאן נשאלת השאלה, השאלה יפה מאוד ששאלו פה. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם, נפל הגורל על חודש אדר, מה הוא אמר? או, זה חודש טוב, למה? זה החודש שמה קרה בו? נפטר משה רבנו, והיות למשה רבנו נפטר, החודש הזה חודש טוב. אז תחליט, אני לא מבין. שנפטר מישהו זה טוב או לא טוב? שנפטרה שרה אמנו, אומר החודש הזה לא ילך, למה? יש את הזכות של שרה אמנו. שנפטר משה רבנו, אומר החודש הזה ילך, כי מת משה רבנו. אז תחליט, שמישהו נפטר זה זכות או שמישהו נפטר זה חובה? הוא סותר את עצמו מיני ובי, לא שיש לי שאלות גדולות על המן, אבל בכל אופן, אתה רואה שככה זה עובד. מה אני יכול לעשות? שהמפרשים עצמם שואלים את זה. השרתים, אומר היפה ענב שם במדרש, תשובה יפה מאוד. זה ודאי שמה שאמר שהזכות הזאת של שרה זה לא סתם בגלל שרה. שרה יש לה זכות מיוחדת, למה? כי לא בגלל שהיא נפטרה יש את הזכות, הזכות היא כי היא נפטרה מהעקידה. אז היא קורבן של העקידה. אמנם יצחק אבינו לא עלה לקורבן, אבל יש הרוגים כתוצאה מהעקידה. מי מת כתוצאה מהעקידה? שרה אמנו. הזכות הזאת של העקידה זה מה שיעמוד לעם ישראל. העקידה הזאת ששרה אמנו הסתלקה כתוצאה מהעקידה, לא שהיא מתה בשורת העקידה, אלא מה? אלא מה? היא נפטרה כי הגיעה זמנה, לכן אומרת התורה שני חיי שרה לומר לך שהיא סיימה את החיים שלה, היא גמרה את החיים שלה. אלא מה? המציאות היא שהיא נפטרה כתוצאה ממה? כתוצאה מזה שהיא שמעה על בשורת העקידה. הזכות הזאת תעמוד להם, אומר המן. אבל אצל משה רבינו, כשהוא נפטר לא היה סיבה כתוצאה מהעקידה. חוץ מזה, יש לך עוד דבר. ביום שנפטר משה רבינו היה מחלוקת גדולה בעם ישראל. מאיפה אנחנו יודעים שהיה מחלוקת בעם ישראל? בגלל שכתוב בגמרא במסכת תמורה, שמשה רבינו לפני שהוא נפטר הוא קרא ליהושע בן נון, ואמר ליהושע בן נון, יש לך שאלות לפני שאני מסתלק מן העולם. מה הוא אמר לו? כלום, עזבתי אותך רגע אחד, אתה כתבת בתורה, ויהושע בן נון נער, לא ימיש מתוך האוהל, אני עזבתי אותך, אין לי שאלות. רגע שמשה רבינו נפטר, אומר תגמרא במסכת תמורה, הוא שכח 300 הלכות ועלו לו 700 ספקות, כך אומרת הגמרא, ועמדו כל ישראל להורגו. אתה יודע מה זה? עם ישראל עמד להרוג אותו, את יהושע בן נון. יש אומרים שהוא שכח 1,700 קלים וחמורים.
פירוש הדבר שהוא שכח כאלה מדברים, ועם ישראל בא אליו בטרוניה ורצה להרוג אותו. אז זה היה מחלוקת בעם ישראל. אומרים המפרשים שזה הפשט הוא שאמר המן, בזמן הזה שנפטר משה רבנו, זה זמן שאני יכול לנצל אותו. למה אני יכול לנצל אותו? כי היה מחלוקת בעם ישראל, אז אני אתלבש על המחלוקת הזאת, ואני אנסה לנצל אותה. ולכן זה לא סתירה. שם הוא אמר, שרה אמנו נפטרה, זה יעמוד להם לזכות. למה לזכות? בגלל זכות העקדה. שמשה רבנו נפטר, הוא רצה לנצל את מה? הוא רצה לנצל את הזמן הזה של המריבה שהייתה בעם ישראל. טוב, עד כאן הבאנו את הדברים, רק שאלה אחת יש לנו. אם אתה אומר שהיא נפטרה כתוצאה מהעקדה, מתי הייתה העקדה? העקדה הייתה או בראש השנה, או ביום הכיפורים, או בפסח. מר חשבן, מר דחר שמי, אף אחד לא מזכיר אותו. מה מונח כאן? אז הרד"ל רוצה להגיד תירוץ, והרד"ל אומר תשובה, והתשובה של הרד"ל היא דבר נפלא. אומר הרד"ל, תדע לך שייתכן, הוא אומר, שהבשורה הזאת שהייתה עקדה, הגיעה לאוזניה, מתי? הגיעה לאוזניה רק בחודש מר חשבן. יכול להיות שהוא חזר מהעקדה, אבל עד שהגיע השטן וניסה להגיד לה את זה, זה לא היה מיד אחרי העקדה, זה לקח זמן. והיות וזה לקח זמן, אז לכן מה? לכן נודע למר מר חשבן. ראיתי מישהו שרוצה להגיד שבאמת היא שמעה את הבשורה הזאת וקיבלה דום לב. רק היא לא נפטרה על המקום, לקח זמן עד שהיא נפטרה. היא קיבלה דום לב מבשורת העקדה, אמנם כתוב פרחה נשמתה, אבל גם מישהו שפרחה נשמתה לא חייב למות. איפה מצאנו? אצל רחל אמנו כתוב, ויהי בצאת נפשה כי מתה, ותאמר לה, מילדת אל תראי כי גם זה לך בן. אם היא מתה, מה את מדברת אליה? מה את ממשיכה לדבר אליה? והיא קוראה לו בנונית, היא קוראה לו בנימין, לא הבנתי, אמרת מתה. בצאת נפשה כי מתה, פשט הוא שהיא הולכת להסתלק מן העולם, וזה בצאת נפשה כי מתה, אבל היא עדיין לא מתה. ולכן אומר, זה הפשט שמופיע כאן, שבאמת היא שמעה את הבשורה מיד, ביום הכיפורים, והיא קיבלה מה שנקרא בשפה שלנו דום לב, אבל זה נמשך, היא לא נפטרה על המקום, זה נמשך זמן, והזמן שזה נמשך זה עד חודש חשבן. זו תשובה נפלאה, יש לנו כאן שני רעיונות נפלאים, בעניין הזה של פטירת שרה אמנו. דבר נוסף שיש לנו כאן, בסוף הפרשה עוסקת התורה בפטירתו של אברהם אבינו. אומרת התורה, כאשר אברהם אבינו נפטר, אומרת התורה, נקרא את הפסוק בפנים, אומרת שם התורה, שם מקובר אברהם ושרה. שואלים חז"ל במדרש, מה פירוש הדבר שם מקובר אברהם ושרה? זה דבר שצריך להבין. השדה אשר קנה אברהם עד נכד, שם מקובר אברהם ושרה. מה זה הנוסח הזה, קובר אברהם ושרה? אומר המדרש, קובר אברהם ושרה משמע שהם נקברו כאחד, וזה לא נכון. הפער בין שניהם היה 38 שנים, אז מה אתה אומר שם קובר אברהם ושרה? אומר המדרש תשובה נפלאה, ובא דבר זה ללמדנו, שכל מי שהיה בקבורת שרה אמנו, זכה להאריך ימים ולא מת במשך 38 שנים, עד שנפטר אברהם אבינו. וזה זכה לגמול חסד גם עם אברהם אבינו בקבורתו. שם קובר אברהם ושרה, אלה שהיו בקבורת שרה, זכו גם לקבור את אברהם אבינו. פירוש דבר, היה להם זכות להיות בעניין הזה של שניים יחד, גם אברהם וגם שרה, זה הזכות שהם זכו לו. טוב, עד כאן הדברים שיש לנו סביב העניין הזה. למי ששם לב, כשהתורה כותבת על פטירתה של שרה אמנו, כותבת התורה, והיו חיי שרה 100 שנה, 20 שנה, ו7 שנים שני חיי שרה. וכל אחד שואל את עצמו שאלה, מה השאלה שהוא שואל את עצמו? למה צריך את המילה שנה לאחר כל פרט, כל מספר? 100 שנה, 20 שנה, 7 שנים. אתה יכול להגיד אותו דבר במספר אחד. והיו חיי שרה 127 שנים. למה צריך להגיד שנה, שנה, שנה? ואם אתה רואה שהתורה בכל מקום מקמצת, התורה לא מעריכה. התורה, אתה שואל למה כתוב ככה ולמה כתוב ככה, על אות אחת מיותרת כולם שואלים למה. אתה מדבר פה על שתי מילים מיותרות, תכתוב 127 שנים. למה לכתוב שנה אחרי כל פרט, אחרי כל מספר? מה התשובה? אם אתה רואה שכותבים, אתה רואה כותבים מספר אחרי כל שנה, סימן שכל מילה של שנה בא ללמד אותנו משהו, והשאלה, מה זה בא ללמד אותנו? אומר רש"י במקום את מאמר חז"ל, 100 שנה ו20 שנה, בת קוף כבת חף לחטא. מה בת חף לא חטא אשר אינה בת עונשים, אף בת קוף בלא חטא, ובת כף לבת זין ליופי. אלה הדברים שהוא כותב כאן בעניין הזה, שמחבר אותך לשניהם. טוב, למה התורה כותבת שני חיי שרה? כבר כתבת, 100 שנה, 20 שנה, 7 שנים, למה כתוב שני חיי שרה? ללמדך שכולם שווים לטובה. כולם שווים לטובה, כולם, נו, איך שווים לטובה אחרי 90 שנות הכרות, מה מונח כאן בזה, זה נושא בפני עצמו, נשאיר את זה למועד אחר. מה למדנו בדברי חז"ל?
שאם התורה כותבת שנה אחרי כל אחד, מה זה בא לומר? דורשים כל שנה בפני עצמו, יש דרשה על כל אחד מהמילה שנה. בא בעל הטורים, בא רבינו בכי ואומר, תשמע, כתוב והיו חיי שרה, זה בא לומר לך שהחיים הטובים של שרה היו במניין של ויהיו. כמה זה ויהיו בגימטריה? 37, זה המספר. למה? כי עד שלא נולד יצחק אבינו, היא הייתה הכרה ולא היה לה ילדים, וכל מי שאין לו ילדים חשוב כמת. כך אומרת הגמרא בנדרים, שנאמר, אומרת רחל אמנו, הבה לי בנים ועם עין מתה אנוכי. מי שאין לו בנים חשוב כמת. אז לכן אומר, השנים הטובות של שרה אמנו היו ממתיים, מרגע שנולד יצחק אבינו ועד שהיא נפטרה, כמה שנים זה? אם היא ילדה אותו בגיל 90 ונפטרה בגיל 127, אז כמה שנים זה? 37 שנים, נפלא ביותר. בא אור החיים הקדוש ואומר, לא, צריך לגרוס ככה, והיו לשון צער, כמו שכתוב בגמרא, והיה לשון שמחה והיו לשון צער, אומרת הגמרא מסרת מגילה. אז אם כתוב כאן והיו חיי שרה, סימן שהחיים שלה היו בצער. כמה שנים של צער היו לה? והיו חיי שרה 100 שנה. 100 שנה היה בצער. 20 שנה ו7 שנים שני חיי שרה. 27 שנים היו להם שנים, היו לה שנים טובות. למה? אבל ילדה אותו כבר בשנת ה-90, אז היה 37 שנים טובות. אומר אור החיים הקדוש, כל זמן שישמעאל גדל אצלהם בבית, עד שאברהם אבינו לא זרק את ישמעאל, אז החיים שלה לא היו טובים. מתי החיים שלה נהיו חיים טובים? מתי? כשזרקו את ישמעאל וגידלה אותו לא ליד אותו אדם שהיה מצחק ועבד עבוד הזורג ויורה שפיכו סדומים, אז התחילו החיים הטובים. כל זמן שהוא היה שם בסביבה, אז החיים לא היו טובים. כך כותב אור החיים הקדוש. טוב. בוא נעבור עכשיו לאברהם אבינו. אומרת התורה, ואלה ימי שני חיי אברהם אשר חי 100 שנה ו-70 שנה ו-5 שנים. הנה גם כאן התורה חוזרת אותו דבר. התורה מביאה אחרי כל ספרה, התורה מביאה את המילה שנה. 100 שנה, 70 שנה ו-5 שנים. תכתוב, אומרת התורה, ואלה ימי שני חיי אברהם 175 שנים. לא, התורה איך היא כותבת? ואלה ימי שני חיי שרה אברהם אשר חי 100 שנה, 70 שנה ו-5 שנים. מה מונח כאן? אז לפני שנתחיל רק נאמר דבר אחד. א' כל כאן לא כתוב שני חיי אברהם, כי משמע כן לא היו כולם שווים לטובה. צריך לדעת למה זה, אבל לא נעסוק בזה כרגע. מה שכן כתוב כאן, ואלה ימי שני חיי אברהם אשר חי. מה זה אשר חי? אצל שרה לא כתוב אשר חי. אומרים המפרשים, איפה שכתוב המילה אשר חי, זה בא להגיד לך שהוא לא סיים את החיים שלו עד סוף קצובת החיים שלו. הוא יכל לחיות יותר, הוא היה צריך לחיות יותר. אלא מה? לקחו אותו לפני הזמן. אותו דבר מצאנו אצל אדם הראשון. כתוב אצל אדם הראשון, והיו כל ימי אדם אשר חי 900 שנה ו-30 שנה וימות. מה זה אשר חי? סימן שהוא לא סיים את קצובת החיים שלו. כמה הוא היה אמור לחיות? 1,000 שנים. מה חסר לו 70 שנה? הוא נתן לדוד המלך. אותו דבר כתוב כאן אשר חי, כי אברהם אבינו כמה היה צריך לחיות? 180 שנה. כמה זמן הוא חי? 175 שנה. למה? אומרים חז"ל, כי הקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, ואתה תבוא אל אבותיך בשלום, תיקבר בשיבה טובה. אומר שם רש"י, מה זה תיקבר בשיבה טובה? שבסוף ימיך יחזור ישמעאל בתשובה, ואתה לא תראה את עשיו יוצא לתרבות רעה. אז מתי יצא עשיו לתרבות רעה? באותו יום שאברהם אבינו הסתלק לבית עולמו, מה קרה אז? הוא חזר מהשדה והוא עייף. למה הוא חזר עייף? למה הוא חזר עייף? כי רצה, כי הרג את הנפש ובעל נערה מורסה וכפר בעיקר, כל מה שהגמרא מביאה בבבא בסרא, מה שעבר באותו יום. מתי זה קרה? שהוא היה בן 15. באותו יום הסתלק אברהם אבינו, זה מה שכתוב כאן. רבותיי, מובא בשם הרב זוננפלד. הרב זוננפלד, השאלה אם הוא אמר את זה או אמרו לו והוא צירף את זה, אני לא נכנס כרגע, נאמר את הרעיון. כתוב בפרשת שבוע הבא, כתוב, ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו, כי הכרה היא ויעתר לו השם. מה אתם יודעים מה זה המילה עתירה? ויעתר יצחק להשם, מה זה המילה ויעתר יצחק להשם? עתירה זו תפילה שחז"ל אומרים, כמו שאדם רוצה להפוך תבואה, לוקח כלשון והופך אותו, ככה יצחק אבינו התפלל בצורה כזאת, לא שבעה, לא זעקה, לא תחנון, לא תפילה, תפילה כזאת שנקראת בשם עתירה. עתירה זה תפילה, העתירו להשם, זו תפילה מאוד מאוד חזקה. יצחק אבינו התפלל, הוא רצה מה שנקרא, עכשיו הוא רוצה את הילדים. ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו. והקדוש ברוך הוא ויעתר לו השם, הקדוש ברוך הוא נענה לו. מה קרה כתוצאה מזה? היות והקדוש ברוך הוא נענה לתפילה שלו, אז מה קרה? היו צריכים לקחת את אברהם אבינו לפני הזמן, אם הוא רק היה מתפלל, בלי להתיר בתפילה, אז מה היה קורה?
אז היה נולדים לו הילדים כשהוא היה בן 65, ומה היה בן 65, אז אברהם אבינו היה חי עוד 5 שנים. ישמעאל עשה תשובה בשעת פטירתו, אם ככה היה מחכה עוד 5 שנים, אז אברהם אבינו היה חי עוד 5 שנים. אלא מה? היות הוא עשה תפילה חזקה, תפילה שנקראת בשם עתירה, ויתר יצחק להשם לנוכח אשתו כי הכרה היא, תפילה כזו של עתירה קרה את השמיים, ויעתר לו השם, הקדוש ברוך הוא נענה לתפילה שלו, היות והוא נענה לתפילה שלו, אז מה הייתה התוצאה? לקחו את אברהם אבינו לפני הזמן. במקום אחד כתוב שאמרו את זה לרב זוננפלד, ברגע שאמרו את זה לרב זוננפלד הוא אמר זה נכון, מאיפה אני יודע? הוא אמר ויעתר לו השם, זה גימטריה 5 שנים. גימטריה 5 שנים, יוצא שויעתר לו השם, הוריד לאברהם אבינו 5 שנים. לכן כתוב אצל אברהם אבינו, ואלה ימי שני חיי אברהם אשר חי 100 שנה ו-70 שנה ו-5 שנים. עד כאן הדברים שכתוב אצל אברהם אבינו. רבותיי, מה דורשים אצל אברהם אבינו? 100 שנה, 70 שנה ו-5 שנים? מביא רש"י. אומר רש"י, בן קוף כבן עין לכוח, ובן עין כבן ה' בלוחת, כמו בן 100, בן 70 לכוח, ובין 70 כבין 5 בלוחת, זה מה שהוא מביא כאן את העניין הזה. מוסבר למה יש שנה בכל אחד, הכל מוסבר. מה השאלה שיש לנו? כמה פסוקים אחרי אברהם אבינו, אחרי שהתורה מביאה שאברהם אבינו נפטר, הוא היה בין 175 שנים, זה מופיע בפרק חפי פסוק זין, בפרק חפי, באותו פרק, פסוק י' זין, 10 פסוקים לאחר מכן, אומרת התורה, ואלה שני חיי ישמעאל 100 שנה, ו-30 שנה, ו-7 שנים. גם כאן כתוב שנה אחרי כל אחד. מה תדרוש כאן? מה אתה דורש כאן? רש"י כאן לא מביא דרשות, אין כאן דרשות. אז מה? יש לך סתירה. אצל אברהם אתה דורש 100 שנה, כבין שנה לכוח, בין 70 לכוח, כבין קוף לכוח, כמו בין עין לכוח. בין עין לבין 7 לחטא, מה תדרוש אצל ישמעאל? מה תדרוש אצלו? אין דרשות. אז למה אתה מונה את השנים שלו? כך שואלים המפרשים, מה מונח כאן? בא הרמב"ן ושואל שאלה מאוד יפה. שואל הרמב"ן, למה התורה בכלל צריכה למנות את השנים של ישמעאל? אתה תורה מונה את השנים של עשיו? עשיו התורה לא מונה. בשום מקום התורה לא כותבת בין כמה היה עשיו. עשיו נפטר לבית עולמו, אומרת התורה, ואלה ימי שני חיי עשיו אשר חי 100 שנה, 40 שנה ו-7 שנים. התורה לא מונה את זה. אז למה התורה לא מונה את זה? כי חז"ל הקדושים אומרים שאמרה רבקה, למה אשכל שניכם יום אחד? וידוע לכולם שבאו לקבור את יעקב אבינו במערת המכפלה, הגיע עשיו ואומר החלק הזה שלי, החלק הזה שלי, אמרו לו מה פתאום מכרת את זה, זה נמצא במצרים, נמצא הכושה, נמצא במצרים. אם הכושה נמצא במצרים, הלכו להביא את זה, נפתלי רץ למצרים להביא את זה, בינתיים הגיע חושים בן דן, ושאל מה זה, למה סבא לא קוברים אותו, אומר זה העשיו הזה לא נותן, לקח קולפי אומרת הגמרא והוריד לו את הראש, אז מתי הוא נפטר? מתי הוא נפטר? באותו גיל של יעקב אבינו, הם היו תאומים, ולכן גם נבעה שרה למה אשכל שניכם יום אחד, אף על פי שהם לא מתו ביום אחד, אבל לפחות מה? נקברו ביום אחד, אז נפלא, לפי החתם סופר שהוא נקבר ביום 10 בטבת, אז גם עשיו נקבר ב10 בטבת, לפי הבני סוסחור שאומר שהקבורה שלו הייתה בחנוכה, אז גם עשיו נקבר בחנוכה, נפלא ביותר. עד כאן הדברים שיש לנו. רבותיי, מה פתאום התורה מונה את שנותיו של ישמעאל? זאת התשובה. כותב הרמב"ן תשובה, אומר הרמב"ן, ואלה שני חיי ישמעאל. כדי להסביר את העניין בדרך הפשט, כותב הרמב"ן, כי הכתוב יספר בבני הצדיקים בתולדותם במספר חייהם להודיע, כי זרע צדיקים יבורך. זרע צדיקים, ישמעאל, הוא צדיק, הוא זרע של צדיק, הוא בן של צדיק. ולא סיפר ימי עשיו, אם זרע צדיקים יבורך, שואל הרמב"ן, אז למה לי את הסבא אתה לא אומר? כי היה אחר יעקב, הרי הוא נפטר אחרי יעקב אבינו, וכבר התורה מספרת בין כמה היה יעקב אבינו בגיל 147 שנים, ואמרת שהוא נפטר, וקברו אותו, וחנתו אותו, ובחו אותו 70 יום, ואחרי זה בגורן האטד, וקברו אותו. אין טעם עכשיו לחזור ולספר לך שעשיו נפטר, די, נגמר הסיפור. נגמר יעקב אבינו, עכשיו יוסף הצדיק, נפטר ב-110 שנים ונגמר. התולדות שלו של עשיו הרי מופיעים בפרשת וישלח, אז זה כבר נמצא שם. אם זה כבר נמצא שם, אין טעם לחזור על הדברים. ככה כותב הרמב"ן. הרשב"ם כותב למה מפרש את זמן הפטירה של ישמעאל. אומר הרשב"ם, פשוט מאוד, שמתי לב, הוא אומר, שהתורה הכל מספרת על ישמעאל. בין כמה היה אברהם אבינו כשהוא ילד אותו, אומרת התורה, בין כמה הוא היה? בין 86 שנים. בין כמה היה ישמעאל כשהוא נימול,
אומרת התורה ב-13 שנים. אז אם אתה אומר בין כמה הוא היה כשאבא מנו כשהיה ליד את ישמעאל, ואם אתה מונה מתי הוא נימול, אתה מונה גם מתי הוא נפטר. זה חלק מעסקת חבילה, אומר הרשב"ם. אם לא היית מונה שום דבר, אתה אומר הוא נולד ואתה לא מונה את השנים, אז לא. אם אתה אומר הוא עשה ברית, לא משנה מתי, אז תשאל אחרי זה, למה אתה לא מונה קבורה, למה אתה מונה קבורה? אבל אחרי שאתה מונה לי מתי הוא נולד, ואתה מונה לי מתי הוא נימול, אתה מונה לי גם את העניין של הקבורה שלו. ככה אומר הרשב"ם. טוב, נפלא ביותר. באה הגמרא במסכת מגילה, בדף י"ז, שואלת הגמרא, ולמה נמנו שנותיו של ישמעאל? למה מונים את השנים של ישמעאל? אומר רש"י במקום במסכת מגילה, מה לנו למנות שנות רשעים? בשביל מה מונים שנים של רשע? ככה אומר רש"י במקום. אומרת הגמרא, אתה יודע למה מונים? כדי לסדר, לייחס את שנותיו של יעקב אבינו. רש"י מביא את זה כאן, כדי לדעת שהוא היה בשם ועבר 14 שנה, כל החשבון של הגמרא, רש"י מעתיק את זה כאן בפרשה. בא טור האבן ושואל שאלה עצומה, איך רש"י הקדוש כותב על ישמעאל, שהגמרא שואלת למה מונים את שנותיו של ישמעאל? מה אומר רש"י? הוא הרי היה רשע. אותו רש"י כותב בפרשת השבוע שישמעאל עשה תשובה. איפה רש"י כותב? אומר רש"י בפרשת השבוע, ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו, אומר רש"י מכאן שעשה ישמעאל תשובה, אז איך רש"י הקדוש, אותו רש"י, בגמרא במסכת מגילה הוא קורא לו בשם רשע, וכאן הוא קורא לו מה? וכאן הוא קורא לו בשם עשה תשובה, איך זה מסתדר שניהם ביחד? ככה שואל הטור האבן. אומר הטור האבן שלא זאת הייתה שאלת הגמרא, לא בגלל רשע. אומרת הגמרא, בשביל מה למנות את שנותיו של ישמעאל? בשביל מה אתה צריך את זה? הוא לא אבא שלנו, נכון? הוא לא אבא שלנו, את עשיו לא מנית. אתה יודע, שואל הטור האבן, מתי נפטר ראובן, אתה יודע? בין כמה היה ראובן שהוא נפטר, אתה יודע? מתי נפטר שמעון, אתה יודע? בין כמה היה שהוא נפטר, אתה יודע? יהודה, אתה יודע מתי הוא נפטר? זבולון, אתה יודע? יששכר, אף אחד אתה לא יודע. אז מה קרה? מה כל כך חשוב לדעת מתי ישמעאל נפטר? ב-137, 37, 158, למה זה משנה לך בדיוק? בשביל מה אתה צריך את זה? אם תגיד לי, השבטים חשוב שתדע, אני מבין. ישמעאל, למה זה מעניין אותנו? כך מסביר הטור אבן, שזו הייתה שאלת הגמרא. טוב, ולכן הוא אומר, זה שאלה הגמרא, אפילו שנותיהם של צדיקים, כמו השבטים הקדושים, הגמרא לא מונה, אז שואלת הגמרא, אז למה מונים את ישמעאל? לא בגלל רשע. רש"י אומר, הוא רשע. הוא אומר, לא בגלל רשע. בשביל מה אתה מונה את זה? את ראובן אתה לא יודע, ושמעון אתה לא יודע, ויהודה אתה לא יודע. אז למה צריך למנות אותו? ככה אומר הטור אבן. המהרש"א אומר, שהסיבה היא שהוא שאל, אומר המהרש"א, ישמעאל אמנם עשה תשובה. אבל מכל מקום אומר המהרש"א, כיוון שהיה רשע כל ימיו, אין ראוי למנות שנותיו בתורה. הרי רוב השנים שלו היה רשע. מה זה רוב השנים שלו? מתי הוא עשה תשובה? אם רש"י כותב שהוא עשה תשובה מתי? כשהוא עשה קבר את אברהם אבינו, בן כמה הוא היה בקבורת אברהם אבינו? החשבון פשוט מאוד. אם אברהם אבינו נפטר בגיל 175, וישמעאל נולד כשהוא היה בן 86, אז כמה יש לך מ-86 עד 175? יש לך 89 שנים. אם אתה אומר שהוא עשה תשובה בגיל 89, אז עד 89 הוא היה רשע. מתי הוא נפטר? בגיל 137, תעשה חשבון. יש לך 90 שנה של רשע, ויש לך אחרי זה עוד כמה שנים יש לך? יש לך 48 שנים של... של תשובה, רוב השנים שלו היה במה שנקרא ברוע, אז מה פתאום שתמנה את השנים שלו? ככה הוא כותב, כך כותב המהרש"א, וכך כותב גם יהיה הים. בא חידה בפתח עיניים, והוא אומר, זה ברור שזה ככה. אם ישמעאל היה עושה תשובה מאהבה, אם הוא היה עושה תשובה מאהבה, אז מובן שמה? מובן, למה צריכים למנות אותו? למה? כי גם העבירות שהוא עשה, הופכים להיות הזדונות, הופכים להיות זכויות, אז זה בסדר גמור. אבל היות והתשובה שעשה ישמעאל זאת הייתה תשובה של מה? תשובה של יראה. אם זה תשובה של יראה, אז מה היא עושה? הופכת את ה... הופכת את הזדונות לשגגות. אז זה לא נקרא תשובה. ולכן זאת לא תשובה שלמה, ולא נמחקו מעשיו הרעים, רק שנעשו שגגות. ולכן שואלת הגמרא, אז למה נזכר שנותיו בתורה? בא הרמב"ן וכותב, ובמדרש רבותינו איתה, בסיפור ימי ישמעאל טעמים רבים, והנכון שהיה צדיק, הוא בעל תשובה וסיפר בו כדרך הצדיקים. מה אתה רוצה? ישמעאל עשה תשובה. מאיפה אנחנו יודעים? כתוב ויגבה וימת ויאסף אל עמיו, אומרת הגמרא בו בבשרה דף ט"ז, לא נאמר גבייה אלא בצדיקים, רק בצדיקים. שואלת הגמרא, רק בצדיקים? בדור המבול כתוב. מה כתוב בדור המבול? ויגבה כל בשר הרומס על הארץ, כל אשר בארץ יגבה. אתה רואה שגבייה מופיעה לא רק אצל צדיקים, גם דור המבול.
אומרת הגמרא נכון, המילה גבייה לבד יכולה להופיע גם בדור המבול, אבל אצלו לא כתוב רק ויגבה. מה כתוב? ויגבה וימת ויעסף אל עמיו. אסיפה יש רק אצל צדיקים, גבייה ואסיפה. בוא ניקח, אצל אברהם אבינו כתוב ויגבה וימת אברהם בשיבה טובה, זקן ושבע ויעסף אל עמיו. אצל יצחק כתוב ויגבה יצחק וימת ויעסף אל עמיו, זקן ושבע ימים. אצל יעקב כתוב ויגבה ויעסף אל עמיו, לא כתוב אצלו וימת, כי יעקב אבינו לא מת, אז אמר, לא כתוב אצלו וימת, אבל גבייה ואסיפה מצאנו אצלו. אם מצאנו אצלו, סימן שמה, ואצל ישמעאל מה כתוב? עניין של גבייה ואסיפה, אז אתה מבין שהוא היה צדיק. מה זה אצל ישמעאל ויעסף אל עמיו? כתוב אצלו אסיפה, כוונה שיעסף אל עמיו, כנראה שהוא לשון של צדיקים. מה זה המילה אסיפה? תסתכל בכלי יקר, הוא מסביר את זה. בא חידוש של רבי חיים פלטיאל, ושואל שוב פעם את אותה שאלה, למה מונים את שנותיו של ישמעאל? והוא אומר, ודאי שישמעו אל עושות שובו, כדי אמרינה מפרק השוטים בבבת רצה זין, זה הכתיב גבייה כמו במיטת צדיקים, ואם חטא, לא העריך בחטא, לא היה הרבה זמן חטא, הוא עשה תשובה, ולכן צריך לדרוש את מה? 100 שנה, 30 שנה ושבע שנים, ואחי פירושו, בין 30 כבין 7 לחטא, וכיו עשו עושות תשובה, אפילו הזדונות שלו נחשבים לזכויות. אחידו אומר שאם הוא היה עושה תשובה מהווה היה נחשב לו לזכות, אבל להיות ועשה תשובה מהירה זה נחשב לו כשגגות. הוא אומר לא, פשוט לא שמה, שהתשובה שהוא עשה הייתה תשובה מאהבה, והתשובה הזאת היא מצוינת. בדעס קנים לבעלה טויספס בתחילת הפרשה על הפסוק והיו חיי שרה, אומר דעס קנים, ואף על גב דגבי ישמעאל כתיב ואלה שני חיי ישמעאל, איקה למימר שעשה תשובה כדי פירש רשי גבי ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו, וגר שנתגייר כקטן שנולד וכל השנים שהיו קודם לכן כל הרע שעשה לא נחשב לכלום, והיה כמי שעשה תשובה כל ימיו. אלה הדברים שאומר. רבותיי, עכשיו אנחנו מבינים למה כתוב ואלה משני חיי ישמעאל, 100 שנה, 30 שנה, 7 שנים. אומר לנו זה עסקני בעלתויסט, אומר חידוש של רב חיים פלטיאל, הוא עשה תשובה מאהבה, וכל החיים שלו, כל השנים שלו, שעים יפות מאוד. עד כדי כך שרב חיים פלטיאל דורש, 137, בין 30 כבין 7 לחטא, עד כדי כך. רבותיי, מה הראיה שישמעאל חזר בתשובה? הדבר ראשון, רשי כותב בפרשת ברית בין הבתרים, תיקבר בשיבה טובה, אומר לך רשי מה? הבטיח לו הקדוש ברוך הוא שישמעאל יעשה תשובה בסוף ימיו. כך כתוב, נפלא. כך כותב, וחוץ מזה מה הוא הבטיח לו עוד? שלא יצא עשיו לתרבות רע, ולכן באותו יום שנפטר אברהם אבינו, יצא עשיו לתרבות רע. טוב, רבותיי, בא רשי בסוף הפרשה, ואומר לך, אתה יודע מאיפה יודעים שהוא חזר בתשובה? כי כתוב בתורה, ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו. מכאן שהוא עשה תשובה. אם כתוב את יצחק קודם, סימן שהוא עשה תשובה. נפלא ביותר. אומר המדרש רבה, ויקברו אותו יצחק וישמעאל אל מערת המכפלה, בן האמה חולה כבוד לבן הגבירה. בן האמה הגר, הבן של הגר ישמעאל, חולה כבוד לבן הגבירה. מי זה בן הגבירה? מי זה יצחק אבינו יפה? מדרש אגדה. ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו, מלמד שעשה ישמעאל תשובה, שראיה ישמעאל בכור, והניג את יצחק לפניו, לפי שיודע שהוא צדיק ממנו. אבל עשיו לא עשה תשובה, שהרי נאמר ויקברו אותו עשיו, ויעקב בניו, ולא יעקב ועשיו בניו. אם היה כתוב יעקב ועשיו, היה לך סימן שמה? שעשיו עשה תשובה, וזה לא ככה. מדרש הגדול אומר, מגיד הכתוב שהיה ישמעאל מכבד את יצחק, והקדימו לכל דבר, אף על פי שהגדול ממנו. לפי כך זכה ישמעאל לחיי העולם הבא. בא חזקוני, מצרף את כולם ביחד ואומר, אף על פי שישמעאל היה גדול בשנים, הקדימו ליצחק אחיו, לפי שהיה בן הגבירה והוא בן השפחה. עד כאן הדברים שהוא כותב. המעניין הוא שהמהר"ל בגור אריה מביא עוד דבר. הוא אומר, בזה שבן הגבירה מכבד זה לא ראיה. מה כן ראיה? בדרך כלל הוא אומר, רשע לא אוהב צדיק. ואם את אומר שישמעאל היה רשע בסוף ימיו, הוא לא היה מכבד את יצחק אבינו ללכת קודם. בזה שהוא כיבד את יצחק זה סימן שהוא העריך והבין מה זה יצחק אבינו. אם רשע מכבד את הצדיק בערך של הצדיק, זה סימן שעשה תשובה. כך כותב המהר"ל בגור אריה. טוב, נפלא ביותר, אנחנו רוצים ללכת הלאה להסביר את הדברים, וכל אחד שואל את עצמו שאלה פשוטה. מה רבנו? זה רק אני אגמור את המהלך הזה, אחרי זה בעזרת השם. אני רק רוצה לשאול שאלה אחת. עשה תשובה. איפה אתה יודע שהוא עשה תשובה? הוא שם את יצחק אבינו לפניו, נכון? והגברו אותו יצחק וישמעאל בניו. אני רוצה לקחת דוגמה, כל אחד יצייר לעצמו בראש מה שאתה רוצה.
עבריין, עם רקע עברייני ידוע. ברוך השם, יש לו תיקים רבים, ויש לו על תנאי ובפועל, וכל מה שאתם רוצים, מחבורת העבריינים דקרטה. ברוך השם, הוא ידוע, מפורסם. תשמע, מגיע מי שאומר, אל תשאל, העבריין הזה, אני לא רוצה להגיד שמות כאן בית הכנסת, אומר, העבריין הזה עשה תשובה. מאיפה אני יודע? אתמול בלוויה של זה, הוא פתח את הדלת רבי חיים קניבסקי, והוא נתן לו ללכת לפניו. מה אתה אומר? סימן שהוא בעל תשובה. זה סימן שהוא בעל תשובה, יש לו קוקו ו-12 עגילים, כנגד 12 שבטים, ואחד הנזם עליו מתרופת רבקה. על מה אתה מדבר איתי? הוא שם את אח שלו קודם, סימן שעשה תשובה. איזה תשובה? אתה יודע מה זה תשובה? המינימום של תשובה זה חרטה וידוי קבלה לעתיד. מינימום. אתה צריך לראות עליו איזה שינוי. הוא בא ללוויה, אמר, בבקשה, יצחק, תלך אתה קודם. הוא, וואה, תשמע, הוא נהיה צדיק. צדיק, אז בוא נשים את התמונה שלו בסוכה. לא? אז איזה תשובה? על מה אתה מדבר איתי? איזה תשובה? אבל ככה חזל הקדושים אומרים. אם אתה רואה את זה שחזל אומרים את העניין הזה, פירוש הדבר, שצריך להבין מה פירוש הדבר שהוא שם את יצחק אבינו לפניו, איזה מין תשובה יש כאן, איזה דרך תשובה מונח כאן. אני רוצה להסביר את הדברים בסייעתא דשמיא, ננסה להסביר עד כמה שידנו משגת. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם. פרשת שבוע שעבר, אתם עוד זוכרים? אומרת התורה, ותרת שרה את בן הגר המצרית, אשר ילדה לאברהם מצחק. אומר רש"י, מה זה מצחק? מביא רש"י שיטת רבי עקיבא במדרש, מה זה מצחק? עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. אומר רש"י, מצחק, לא שינה בו דזורה, כמו שכתוב בעגל ויקומו לצחק. דבר נוסף, אומר רש"י, מצחק, גילוי עריות, דכתיב לצחק בי. דבר אחר, לשון רכיצה, רציחה, כמו שנאמר, יקומו הנערים וישחקו לפנינו. פירוש הדבר, איזה עבירות היה לישמעאל? היא ראתה אותו מצחק, מה זה כולל? עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, אלה שלוש עבירות שמה החומר שלהם? אתה יודע מה החומרה? יהרג ובל יעבור גם אצל בנוח, שבע מצוות בנוח, יש לך עבודה זורה, גילוי עריות, שפיכות דמים. עשה תשובה במה? הוא שם את ישמעאל לפניו, עשה תשובה? זה תשובה שהוא שם אותו קודם, פילי פלאות, זה מה שכתוב כאן. במדרש עצמו כתוב, אומר המדרש, מלמד שהייתה שרה אמנו רואה לישמעאל, מכביש גנות, הכוונה כובש שדות, וצד נשי אנשים ומענה אותם. תניא דרבי שמואל, אין הזה לושן צחוק, אלא לושן עבודת כוכבים, שנאמר, וישב העם לאכול ולשתות, ויקומו לצחק. אומר המדרש, מלמד שהייתה שרה אמנו רואה את ישמעאל, בונה בימוסיות וצד חגבים ומקריב עליהם. בנה במה, היה תופס צרצרים, חגבים, ושוחט אותם על גבי המזבח ומקריב אותם לעבודה זרה. כך אומר המדרש. המעניין שהתרגום יונתן בן עוזיאל כאן בפרשה אומר, מצחך, מגחך, הוא אומר, לפולחן הנוכרה וגחין לקדוש ברוך הוא. פירוש הדבר, הוא עושה את עצמו שתיים. הוא מקריב לעבודה זרה, אבל אומר, אוי ריבוני שלא אלוהים, עושה קולות כאלה, כאילו מתפלל לקדוש ברוך הוא. אבל הוא שוחט חגבים לעבודה זורה. באים מפרשי המדרש ושואלים, למה חגבים? למה הוא לא תפס יונים? למה דווקא חגבים? מה מונח? אז מסורת המדרש אומר, מצחק ראשי תיבות, צד חגבים מקריב קורבן. זה מה שמונח. אבל למה דווקא חגבים? אומר העת יוסף, לפי שהיה ירא להאיס פניו לעבוד עבודה זורה, כדי שלא יראו אותו אנשי ביתו. לפוכך, לפיכך, הוא צריך לעשות עבודתו בשחיטת חגבים, שיראה הרואה ויאמר, הלא משחק הוא, מה אתה עושה? הוא רק משחק, מה הוא עושה? תפס צרצרים, אתם זוכרים שהיינו תופסים צרצרים, לא? תפס צרצרים ושחט אותם, מה קרה? הכל בסדר גמור, ואין דרך סביחה, וכך אומרו, תעזוב, ילד קטן, אותם תופס צרצרים, עושה להם ניסויים, הכל לא שומקרים לעבודה זרה. אומר החידוש הרד"ל, למה הוא לא תפס בריאה גדולה? אם היה תופס בהמה חיה, הוא לא יכל לצוד אותם ולהקריב אותם, כי היה קטן. לכן צד חגבים, כדרך התינוקות לשחק בהם, כמו שהגמרא מביאה במסכת שבס, בדף צדיק. תירוץ נוסף אומר הרד"ל, יש מחלוקת בין חכומים במסכת עבודה זורה, שמי שמקריב חגב לעבודה זורה הוא פטור. למה? שאין בו שחיטה, אז הוא פטור. הרי שרה אמנו רעדה מה התוכניות שלו, והיא אמרה, מצחק, הוא עובד עבודה זורה. פירוש הדבר, איזה עבירות היו לו? עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. אז אני רוצה לשאול אתכם שאלה. עבר עבודה זורה, גילוי עריות, שפיכות דמים, מאיפה לומדים שהוא עשה תשובה? מאיפה לומדים? הוא שם את יצחק לפניו בלוויה. זה סימן שהוא עשה תשובה על מה? על מה הוא עשה תשובה?
אבל זה זור רגיל הרי השפיכות דומים, על מה אתה מדבר איתי עשה תשובה? תשובה על מה? מה מונח כאן? טוב, רבותיי, אני רוצה ללכת לנקודה נוספת. כתוב בתורה, כתוב בתורה, שאחרי ששרה אמנו ראתה אותו עובד אבוי דזורי, היא אמרה, גרש העמה הזאת עם בני מצחק, אני לא רוצה שהוא יהיה כאן. מה אומרת התורה? אברהם שומע בקולה של שרה, אף על פי שהיה הדבר הזה מאוד קשה לו, כתוב בחזל שזה היה ניסיון מאוד קשה לאברהם אבינו, לשוח את ישמעאל מהבית, את הגר לא היה אכפת לו, אבל את ישמעאל הוא רצה אותו, הוא שלח אותו ביחד עם אמא שלו, ושם אותה על שכמה ביחד עם חמת מים, המים נגמרו מן החמת, הלכה הגר ושמה אותו תחת אחד השיחים, כי אמרה, אל הרי במות הילד, ותישא את קולה ותבק. רבותיי, איך ייתכן שאברהם אבינו נתן לחמת והחמת נגמרה? אברהם אבינו לא יודע כמה מרחק ללכת למקום יישוב, נתן לה רק חצי גלון. אז רשי אומר תירוץ פרקטי, מה אומר רשי? כי בדרך כלל אדם חולה שותה יותר, כנראה שפעם זה היה, בדרך כלל החולים היום לא שותים, צריכים להכריח אותם לשתות. היום נותנים לכולם אינפוזיה, כדי שהם לא מסוגלים לשתות. אבל רשי אומר שהשותים, האדם שחולה, הוא שותה יותר, כך הוא אומר. בדרך כלל זה לא קורה, אבל ככה רשי כותב. מה כן? דבר אחד אנחנו רוצים להוציא מכאן. כתוב בפרקי דרב אליעזר. אברהם אבינו נתן לה גלון מים, ואמר לגברת, את תלכי כמה שתלכי, הגלון הזה יספיק עד שתגיע למקום יישוב. למה? אומר הפרקי דרב אליעזר, הוא נתן ברכה למים, והוא אמר, המים האלה ייגמרו, אתה יודע מה? עד איפה? עד שתגיע למקום יישוב. נו, ברכה של אברהם אבינו. צדיקים בדור שלנו עשו דברים כאלה. אמרו, אל תדאג, תיסע בלי דלק, אתה תגיע לאיפה שצריך. סיפורים על הבבא סאלי, יש לך כמה שאתה רוצה. שהוא נסע, אומר לו, הוא נגמר הדלק. אומר, לא נגמר שום דבר, סע, הכל בסדר, אל תסתכל עליו. הוא מזבן אותך, אל תסתכל על המה, זה לא נגמר. תראה אותו מלא, תראה אותו הפוך. הפוך. הכל בסדר גמור. אומר, הרב, נדלק הנורית. אומר, לא נדלק, זה נר נשמה. עזוב, תיסע, תזרום, הכל בסדר. צדיקים עשו את זה, אברהם אבינו נתן ברכה בחמת, אומר הפרקי דרב אליעזר, פרק למד, אמר, התלכי יהיה מלא עד הסוף. רק מה קרה, אומר הפרקי דרב אליעזר? כתוב בפרשה שלנו שעברה, ותלך ותיתה במדבר באר שבע, מה אומר רשי? חזרה לעבודה זרה, ברגע שנכנסה לעבודה זרה, התפוגג הברכה של אברהם אבינו, באותו רגע מה דלק נפל לצד השני, כבר אין ברכה, אז התרוקן הג'ריקן. כל מה שהיא הלכה עם הברכה של אברהם אבינו, הלכה עם הברכה של אברהם אבינו, החמת הייתה מלאה, היות וכתוב ותלך ותיתה, פתאום נגמר המים מן החמת, מה זה סימן? סימן שמה? סימן שהיא הלכה לעבוד עבודה זרה. מה עשתה אמא שלו? זרקה אותו תחת אחד השיחים, אל הרי במות הילד, ותישא את קולו ותבק, שמעתם איזה אמא זאת? אמא, יש לה בן, הולך למות, מה היא עושה? בורחת, אומר לה, לא מסוגלת, הולכת משם, ככה מתנהגת אמא? אמא יהודיה ככה עושה, נשארת שם עד הרגע האחרון. מה? הלכה, סתרחה אותו. אומרת התורה, מגיע אלי מלאך, ומה אומר המלאך? אל תראי, כי שמע אלוקים אל כל הנער באשר הוא שם. מה אומר לה? אל תדאגי, ישמעאל יחיה. ותפקח את עיניה ותהיה באר מים. נפלא ביותר. מה קרה? אומרת התורה, וישמע אלוקים אל כל הנער באשר הוא שם. מה זה באשר הוא שם? מביא רשי דברי חז"ל. מה זה באשר הוא שם? לפי מעשים שהוא עושה עכשיו הוא נידון, ולא לפי מעשים שהוא עתיד לעשות. למה? לפי שהיו מלאכי השרת מקטרגים ואומרים, ריבונו של עולם, מי שעתיד להמית את בניך בצמא, אתה מעלה לו בהר? והוא משיבה, מה התשובה שעונה להם? עכשיו מה הוא? צדיק או רשע? עכשיו מה הוא? צדיק או רשע? אמרו לו, צדיק. אמר להם, לפי מעשיו של עכשיו אני דן אותו. זהו שנאמר באשר הוא שם. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה פשוטה. ישמעאל, מה היה? מי אמר? מלאכי השרת, שואל אותם הקדוש ברוך הוא, תגידו, מה הוא עכשיו? צדיק. ומה אומרים מלאכי השרת? צדיק. והקדוש ברוך הוא לא אומר לו נכון רשע. מה אומר? צדיק. אז למה גירשו אותו מהבית של אברהם? כי הוא העביר זקנים את הכביש. מה הוא עשה? אבל זה זור גיל הרי שפיכות דומים. אז מה אתה אומר לי צדיק? אולי הוא צדיק סופית אולי. על מה אתה מדבר איתי? איזה צדיק? עכשיו הוא צדיק. מה צדיק? על מה צדיק? אדם שזרקו אותו מהבית כי עובד לעבוד אזורי, לפני רגע אמרת, הוא שוחט חגבים לעבוד אזורי, אמרת. צד נשים תחת יד בעליהם, אמרת. אמרת שהוא רוצח, הכל יש לך. אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו מה הוא צדיק או רשע? צדיק. נו. איפה עשה תשובה? אותו רגע, מאיפה אתה יודע? ככה זה נראה? יפה מאוד. יפה מאוד.
פירוש דבר שעשה תשובה, נפלא. אז באו מהמלאכים ואמרו, צריך לדון את הבנים שלו, בנים שלו. שואלים המפרשים שאלה עצומה, רבותיי, אמר הקדוש ברוך הוא, אמרו למלאכים, ריבונו של עולם, הבנים שלו עתידים להמית את בניך בצמה. מתי זה יהיה? כתוב בימי נבוכדנצר, רגלה אותם, הביאו אותם לערבים, הערבים האלה אמרו, תנו לנו משהו לאכול, אתם בני דודים שלנו, ככה אמרו, הולכונו אצל בני דודנו ישמעאל, תודו לה, בני דודים שלנו, וירחמו עלינו, ואלה יוצאים לקראתם, ומביאים להם דג מלוח, ובשר ונודות נפוחים, כסבורים ישראל שמלאים מים, והכניסו לתוך הפה שלהם, נכנס הרוח לתוכם ומתו. אומר הקדוש ברוך הוא, רגע, לא הבנתי, על מי אתם מדברים? על הילדים אתם מדברים. אני לא מדבר, עכשיו מה הוא? בסדר, אז מה אתם באים אל הטענות? הכל בסדר גמור. רבותיי, אני לא מבין. למה המלאכים אמרו שהוא בסדר ומקטריגים על הילדים שלו? שהמלאכים יגידו, ריבונו של עולם, הוא לא בסדר, עובד עבוד אזור רגיל, ראה שפיכות דומים. המלאכים לא אומרים את זה. על מה הולכים המלאכים ישר? על הילדים שלו. למה? אומרים המפרשים, כותב התז בדברי דובי, תשובה פשוטה מאוד. אומר התז, ישנם אנשים שגם אם רשעים גמורים, משאירים אותם בעולם כי עתיד לצאת מהם משהו. נכון? קראנו רק לפני שבוע, מה קראנו? הקדוש ברוך הוא הפך את סדום. למה הוא הציל את לוט? שתי בנותיו, יש לו שם רות המואביה ונעמה המונית הצילו אותו. אם לא שיש לו את רות המואביה ונעמה המונית, היו צריכים להפוך אותו ביחד איתם. הוא ניצל בזכות מה? בזכות הבנות שלו. הוא לא מגיע לו לחיות, הוא היה כמו אנשי סדום, אותו רוע, אותו דבר, הציל אותו בזכות מה? בזכות הבנות שלו. רבותיי, בוא נלך הלאה. אצל משה רבינו מה כתוב? הוא הולך להרוג את המצרים, מה כתוב? ואיפן, כובע חור ויר כניש. מה הוא הסתכל? מה זה מעבר חצייה? מה זה כובע חור? מה הוא הסתכל? אם עתיד לצאת ממנו משהו, מאיפה הוא בא ומאיפה הוא עתיד לצאת? אם עתיד אחד מזרו להתגייר, הוא לא נוגע בו. אצל ישמעאל, אצל איך קראו לו, אלישע, מה כתוב? רצו אחריו 42 ילדים ואמרו לו, עלי קרח, עלי קרח. מה כתוב בפסוק? ואיפן אחריהם ויראם ויקללם בשם השם. שואלים חזק, גמרא בסוטה, משמעו ואיפן אחריהם, הוא רצה לראות מאיפה הם יצאו ולראות אם עתיד לצאת מהם משהו. מה הוא ראה? שכולם נתברא עמם ביום הכיפורים. ומה יהיה מהם? אף אחד מהם לא עתיד לצאת ממנו כלום. אם לא עתיד לצאת ממנו כלום, פירוש דבר, אין לו מה להיות כאן. פירוש הדבר, שאם יש מישהו שיצא ממנו, אם יש מישהו שיצא ממנו, אז משאירים אותו, נכון? זה מה שכתוב כאן. פירוש הדבר, שאם באו המלאכים ואמרו, ריבונו של עולם, יכול להיות, אגם שהוא רשע ועובד עבוד אזור ורוצח ושואף דומים, אבל אם עתיד לצאת ממנו מישהו, אז משאירים אותו. איפה מצאנו את זה? שימי בן גיירו, קילל את דוד המלך. מה הוא עשה? אל תיגעו בו. למה? כי הוא ראה שעתיד לצאת ממנו מי? מרדכי. פירוש הדבר שאף על פי שמגיע לו עונש מוות, כי הוא מורד במלכות, אמר דוד המלך, אל תיגע בו. למה? עד שלא יצא ממנו מה? מרדכי יהודי, אל תיגע בו. אז משאירים בן אדם בשביל הילדים שלו. באו המלאכים, אומר הדברי דוד, גם אם תאמר שהוא עובד עבוד אזור רגיל הרי שפיכוס דומים, אבל מה? יכול להיות שמה? יכול להיות שיצאו ממנו בנים טובים. אם יצאו ממנו בנים טובים, בשביל זה שווה להשאיר אותם. אז משאירים אותם רק בשביל הילדים שלו. אם משאירים בשביל הילדים, אמרו המלאכים, ריבונו של עולם, אתה הולך להשאיר בשביל הילדים שלו? הילדים שלו עתידים להרוג את בניך בצמה. אז למה הם מעלים הצמה? כי זה מידה כנגד מידה. למה מידה כנגד מידה? אתה הולך עכשיו להביא לו פאר. למה? כי נגמר לו המים. הילדים שלו במים האלה הרגו את הילדים שלך. אז מה אתה הולך להציל אותו? אז הם באו בתיינה כזאת, גם אם תאמר שהוא רשע, אבל אתה הולך להציל אותו בשביל מה? בשביל הילדים שעתידים לצאת ממנו. הילדים שעתידים לצאת ממנו, אז מה? הם יהרגו את הילדים שלך. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אל תסתכלו מה עתיד לצאת ממנו. אני שואל דבר אחד, כרגע הוא בסדר או לא? אמרו, כרגע הוא בסדר, צדיק. איזה צדיק? איזה צדיק? אתה מדבר לעבוד אזור רגיל ראש שפיכות דומים. רבותיי, מה התשובה? התשובה כמו שאמרו פה. ראיתי את זה בספר אוצרות מגדים, ומישהו אמר לי שהמהרש"ל גם אומר את זה. רבותיי, אומר יסוד נפלא, אומר לנו הספר אוצרות מגדים, זה ודאי שברגע שזרקה הגר את הבן שלה ושמה אותו תחת אחד השיחים, באותו רגע עשה ישמעאל תשובה. באותו רגע. למה? הוא הבין שהוא הולך למות. הוא הולך למות. אמא שלו זרקה אותו, אמרה לו, ישמעאל, כל טוב, להתראות, אני הולכת מפה, שגם נגמר הסיפור. הוא שמע את זה, התחיל לעשות תשובה, מה שנקרא ברגע האחרון.
פנה לקדוש ברוך הוא ועשה תשובה ובכה, ואמר ריבונו של עולם, אני מבקש סליחה על עבודי זורי, והגיל הרע את משיחו סדומים וגזל, וכל מה שעשיתי, כל השבע עבירות שעברתי על שבע מצוות בני נוח. והקדוש ברוך הוא שמע את התפילה שלו וקיבל את התשובה שלו. מאיפה אנחנו יודעים? כי הקדוש ברוך הוא שאל את המלאכים, אשתא הוא צדיק או רשע? ואם הקדוש ברוך הוא שאל, הוא צדיק או רשע, והמלאכים אמרו לו, צדיק מוכרח להיות שמה? שהוא עשה תשובה, זה חייב להיות. הוא חייב להיות שהוא עשה תשובה, ולכן הוא אומר, באשר הוא שם, כרגע הוא עשה תשובה. זה מה שכתוב כאן. מאיפה אני לומד את זה? אומר הספר אוצרות מגדים דבר נפלא ביותר. כתוב הרמב"ם בהלכות תשובה. אומר הרמב"ם בהלכות תשובה, בוא ותראה כמה מעלה גדולת התשובה. אמש היה זה מובדל מהשם אלוקי ישראל. צועק ואינו נענה, שנאמר, גם כי תרבו תפילה, אינני שומע. שאדם מלוכלך בחטא, הקדוש ברוך הוא לא שומע לתפילות שלו. מתי הקדוש ברוך הוא שומע תפילות של מישהו? שבן אדם עשה תשובה, בן אדם התנקה. ברגע שהבן אדם התנקה ועשה תשובה, אז הקדוש ברוך הוא שומע לתפילות שלו. אם כתוב בפסוק, כי שמע אלוקים אל כל הנער, אז אמנם רש"י כותב, כי יפה תפילת החולה על עצמו, יותר מאשר תפילת אחרים עליו, אבל עם כל זה מה? עם כל זה התפילה שישמעאל אמר, ריבונו של עולם, אני מבקש שתקבל את התשובה שלי, אני הולך למות, אז נכון שזה לא תשובה מעל יתה. שבן אדם הולך למות זה לא תשובה, עדיף שעשה מייעשה תשובה מתי? כשהוא בשיא כוחו, לא מתי שהוא מדריל להרגיש שהוא כבר לא נושם, אז הוא עושה תשובה. אבל גם זה תשובה. עבר אדם על כל החיים שלו לתורה, וברגע האחרון עשה תשובה, מעלה עליו הכתוב, כאילו כל חייו היו בתשובה. אם ככה יוצא שהמלאכים שאלו את אמרו לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, מה אתה מעלה לו בער? מה אמר הקדוש ברוך הוא? מה הוא עכשיו? צדיק או רשע? צדיק, איפה צדיק? התשובה היא שעשה תשובה, מאיפה הראיה? וישמע השם אל כל הנער, אם הוא היה אדם שמלוכלך בעוונות של עבודי זורי, וגילו הרעת ושפיכו סדומים, הקדוש ברוך הוא לא היה מקבל את התפילה שלו. למה? כי גם כי תרבו תפילה אינני שומע, ברגע שהוא עשה תשובה, הקדוש ברוך הוא קיבל את התשובה שלו. נו. אז פירוש הדבר שעל העבירות איזה? עבודי זורי, גילוי עריות, שפיכות דמים, הוא עשה כבר תשובה מתי? כשזרקו אותו תחת אחד השיחים. בן כמה הוא היה כשזרקו אותו תחת אחד השיחים? בן כמה הוא היה? אז יש שאלות כמה הוא היה. אם אתה אומר, שישמעאל כשיצחק נולד, בן כמה היה ישמעאל? בן 14. ביום יגמל את יצחק, בן כמה הוא היה? שאלה מה זה ביום יגמל, האם זה 24 חודש, או הכוונה זה 3 שנים. אם זה 3 שנים, אז זה גיל 17. ויש כאלה במדרש אומרים, לא, יש לך עוד 13 שנה. מה זה ביום יגמל את יצחק? מה זה המילה יגמל? יגמל פירוש הדבר י' ג'. י' ג' שנה, אז הוא נגמל. שנגמל מהיצר הרע. מה זאת אומרת שהוא נגמל מהיצר הרע? לא שהתבטא לו היצר הרע. הוא נגמל מהיצר הרע, פירוש הדבר, שעכשיו הוא קיבל סייטה. מה עשייתה הוא קיבל? כי היצר איפה הוא נמצא? כשאדם נולד, שנאמר לפתח, חטאת רובץ. מתי הוא מקבל את היצר הטוב? בגיל 13. אז הוא כתוב שביום יגמל את יצחק, כשהוא נגמל מהיצר אורי, עכשיו הגיע אליו חבר חדש. מי הגיע? היצר הטוב. אז מתי הוא היה? בן כמה הוא היה? בן 13. תעשה חשבון עכשיו שעשיו היה בגיל 14 כשהוא נולד, או 13 שנים עד שהוא נגמל, כמה זה? 27. אומר המדרש, אתה יודע מתי שלחו את ישמעאל הביתה? כשהוא היה בן 27 שנים. איך אמא שלו לקחה אותו כשהוא היה חולה? כתוב שהוא שם את הילד על שכמה, בחור בן 27. זאת לא שאלה, כי כל ערבי מחזיק טילים על הראש. אם הוא יכול להחזיק טילים על הראש, אין לו בעיה להחזיק ילד בן 27 על הגוף. זה לא כזה קטוסטרופה. אתם יודעים שהם לוקחים על הראש שלהם כל מיני טילים בליסטיים. נו, אז מה הבעיה? לקחת ילד בן 27, יש להם את תשכרון העניין הזה. טוב, רבותיי, מה למדנו מכאן? שהוא ודאי עשה תשובה. אז מה עשה תשובה על מה? שזרקו אותו תחת אחד השיחים, אומר הספר אוצרות התורה, שם הוא עשה תשובה. רבותיי, כל מה שהבאנו עד עכשיו, שיטס רבי עקיבא. מה אומר לנו רבי עקיבא? אומר רבי עקיבא, תדע לך, ישמעאל עשה תשובה על עבודי זורי, גילוי עריות, שפיכות סדומים, זה היה העבירות שלו. בא רבי שמעון בר יוחאי בתוספתא במסכת סוטה בדף פרק ו, שואל רבי שמעון בר יוחאי, אפשר אדם שכתבה עליו התורה למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט, אפשר אדם כזה יגדל בביתו עבודי זורי, גילוי עריות, שפיכות סדומים? איך ייתכן להבין דבר כזה? שואל רבי שמעון בר יוחאי. מה?
עשיו היה אוהב את עבודת זרה רגיל הרעש וחוסדומים. איך אפשר לומר? התורה מעידה עליו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך השם לעשות דקה ומשפט. לא ייתכן דבר כזה שעשיו היה עובד עבודת זרה גיל הרעש וחוסדומים. אז מה תשאלו אותי? כתוב בתורה שראתה אותו מצחק. אם כתוב מצחק, אומר רעשי זה עבודת זרה גיל הרעש וחוסדומים. אומר רבי שמעון בר יוחאי, לא, אתה יודע מה זה מצחק? מצחק פירוש הדבר, הוא רב איתו על ענייני ירושה. מה זה קשור למצחק? אז הוא מסביר המדרש, אני מקריא לכם. כיוון שנולד יצחק אבינו, הכל היו שמחים. ברוך השם, נולד לגיל 110 ו-90, נולד יצחק אבינו, כל העובדים של אברום אבינו, כל העובדים, עבדים והשפחות, אברום אבינו היה לו בבתי תמחוי, עבדים ושפחות, נולד יצחק, כולם אמרו, יש, ברוך השם, נולד לאברהם ושרה בן. מה כל כך היו מבסוטים? כי ידעו מה ישמעאל, איזה ג'וליק הוא, אמרו, אם אברהם אבינו ימות, חס וחלילה, וזה יהיה הבעל הבית, אוי לנו ואוי לנפשנו, מה אנחנו נסבול מהדבר הזה, אוי ואבוי. ומה אמרו, אבל מה לעשות? אם הוא הבן היחיד, אברהם אבינו יסתלק מן העולם, אנחנו כולנו נצטרך לסבול את ישמעאל, אין ברירה. אין ברירה, ברגע שנולד יצחק אבינו, אז מה? יש ברירה, נולד יצחק אבינו, התחילו הכל שמחים, ברוך השם, נולד יצחק אבינו. אומר להם ישמעאל, ישמעאל ראה שכולם יותר מדי מבסוטים. אמר להם ישמעאל, שויטים! אתם טיפשים! אני בחור! ואני נוטל פי שניים! כל המריבה הייתה אומר, אתם שמחים? אומר, חכו חכו, אני בחור! כמה נדלן אברהם המיושבי? אני מקבל שני חלקים. כמה עבדים שיש פה? אני מקבל שני חלקים. כמה שפחות? שני חלקים. מאיפה אתה יודע שזה ככה? בואו ראה שעל זה התנהלה המריבה, אומר רבי שמעון בר יוחאי, כי מה אמרה שרה אמנו? כי לא יירש בן האמה הזאת עם בני עם יצחק. מה זה קשור לירושה עכשיו? אם אתה מדבר על עובד עבוד אזור רגיל הרשי חוזדומי, מה זה קשור לירושה? אדוני, לך הביתה, אני לא רוצה עבריין פה, לך מפה! מה היא אומרת? אני לא רוצה כי לא יירש בן האמה הזאת עם בני עם יצחק, אז על מה התנהלה המריבה? על מה התנהלה המריבה? על ירושה. זה התנהלה המריבה, כך מביא גם הרמב"ן. אומר רשי בחלקו חלק, רשי מביא את חלק דברי המדרש. אומר רבי עזריה משום רבי לוי, אתה יודע מה זה מצחק? אמר ישמעאל ליצחק, בוא נלך ונראה את החלק שלנו בשדה של אברום אבינו. בוא, אתה רוצה לטיול? בוא הולכים לטיול. איפה הטיול? הולכים לראות את השדות שבעזרת השם אברהם אבינו ימות, אני אראה לך איפה המגרשים של אבא. אני, אבא קנה מגרשים, אני הייתי, אתה לא נולדת. הלכתי עם אברהם אבא, קנינו את פה את הפינה, את זה, הקניון עזריאלי, קנינו שם עוד כמה בניינים, זה הכל של אבא, בן פורץ יוסף, זה בקטנה מה שהוא קיבל מפרו, בקטנה קנינו איזה 30-40 מדרשים פה על ז'בוטינסקי, עד מגדלי אביב קנינו ברוך השם פה את כל השטח. נו נפלא ביותר. ומה היה עושה? יוצא איתו החוצה לראות את המגרשים, היה ישמעאל נוטל חיצים, טק! מנסה לראות עליו. אומר, מה זה? אומר, אנחנו עושים אימונים. אימונים בעירייה מרחוק. אומר המדרש, והיה יורה לקבי יצחק, כדי מה? כדי להרוג אותו. ועושה עצמו, כי היא לא משחק. רואה שרה ממנו, הוא מושך בחץ, טק, עובר ליצחק אבינו ליד האוזן. הוא אומר, מה זה? אומר, סתם אימונים. רציתי לראות, אז כמה אני מצליח לא לשפשף לו את הפאות. רק רצה. אומר המדרש, כל מה שהוא רצה, מה? להרוג אותו, זה מה שהוא רצה. הוא רצה לחסל אותו. אז מה זה מצחק? אומר המדרש מצחק, הם רבו על הירושה. מי לוקח את הירושה? וסביב זה היה עניין. אומר היפה תואר במקום, או שהלכו דרך טיול, או שהלכו לראות מי יותר בקי בזריקת חיצים. לכן הם יצאו ביחד אל השדה. יוצא רבותיים, לסכם מה שכתוב כאן שיטתו של רבי שמעון בר יוחאי. הייתה מה, מה הייתה המריבה? סביב מה? הירושה. יפה מאוד. רבותה, אתם יודעים מה זה לריב על ירושה, או שאתם לא מתקיימים את זה? רחמון לליצן, אם הורה משאיר משהו, והאחים לא מסתדרים, רחמנה ליצן, מלחמת אחים, זה בקטנה. מריבה יכולה להיות על חוט מעריך, כשאין לו בכלל צד שני לחוט הזה. מלחמת עולם, הוא קיבל חוט מעריך. על מה אתה נורמלי? אין לו צ'ופצ'יק בכלל. על מה אתה מביא? זה רק אתה יכול לתלות את עצמך על הוונטילטור. מה אתה עושה עם זה? מלחמת עולם, הוא קיבל יותר בנטילטו. תגיד, אתה בסדר? מה קרה לך? אם מגיע לך כסף, אתה תקבל. רחמו לליסלן. אומר ישמעאל, אני היורש, אני מגיע לבחור. יצחק אבינו, תיקח מאתר בחור, תיקח שתיים, הכל בסדר גמור. על מה התנהלה המריבה? המריבה התנהלה מסביב לירושה. מה השורש של זה? ישמעאל רצה להיות הראש.
הוא רצה להיות היורש. רבותיי, אני רוצה ללמד אתכם יסוד נפלא שמצאתי בספר באר התורה, באמת אור לעיניים. אני אקדים לו הקדמה. כאשר התורה נגיע בעזרת השם, אוטוטוט פרשת שמות, אומרת התורה, ויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. שמעתם מי זה הפרוי? פרוי לא ידע את יוסף. איזה עבירה? איזה סעיף פלילי זה? סעיף פלילי מה זה? 138 מקב 39 ג' מה זה? לא ידע את יוסף. מה זה לא ידע? התחלה של אלצהיימר. לא זוכר. יוסף, תזכיר לי איזה יוסף? יוסף. אני זוכר יוסף. מי זה יוסף? לא ידע את יוסף. אבל אתה יודע מה זה לא ידע את יוסף? הוא לא מכיר טובה. לא, במשחק יוסף ניצלת. אם יוסף לא מביא לך את הפתרון של שבע שנות צובע, מה היה קורה? היית מת עם כולם ביחד. תגיד תודה. הוא לא זוכר את יוסף. מה כתוב כאן? פרו היה שוחט 150 ילדים בבוקר ו-150 ילדים בערב ורוחץ בדמם. זה הכותרת שנתת לו? לא ידע את יוסף, זה הכותרת? מה הרותר? רוצח המונים. 300 ילדים ביום ועוד יושב בתוך המים ועושה גלים. תגיד, אתה נורמלי? כשהתורה לא מספרת לך את האבון, אתה יודע מה התורה מחפשת? התורה מחפשת, אתה יודע מה? שורש. שורש! עבירה מתחילה ממשהו. יש בסיס. הבסיס הזה או שגודל מנו טוב, או שגודל מנו רע. מאיפה אנחנו יודעים? בוא נלמד משנה באבות. משנה באבות פרק ב'. אומרת המשנה, איזו היא דרך טובה שידבק באדם. מה היא דרך טובה שידבק באדם? אחד אומר, חבר טוב. אחד אומר, שכן טוב. אחד אומר, לב טוב. אחד אומר, עין טובה. אחד אומר, הרואה את הנולד. זה דרך טובה שידבק באדם? ומה עם הנובה? ומה עם פרישוס? ומה? אז מה זה דרך טובה שידבק באדם? לב טוב! עין טובו! זה הדרך טובה שידבק באדם. מה כתוב כאן? אומר רבנו יונה, בכל המידות הטובות והישרות, יש לאדם להידבק בהם. אבל צריך האדם להידבק במידה אחת ולהיות מושלם, כי טוב לאדם לאחוד במידה אחת בשלמות, ובנקל להשיג ממנו כל המידות החשובות, מיותו בין כמה מידות ואינו שלם באחת מהן. אומר רבנו יונה, אמר להם, צורו איזו דרך טובה שידבק באדם, תבחרו אחת, אחת שתהיו מושלמים בה. אחד אמר, לב טוב. אם אתה יש לך לב טוב, הכל יהיה אצלך מושלם. הלב טוב ייקח אותך לכל מיני מחוזות הכי טובים שבאדם. אחד אומר לו, עין טויבו. עין טויבו, תראה את הכל בטוב. תראה את הטוב, הסתפקות במועט, כמו שכתוב אצל אברהם אבינו. רוח נמוכו ונפש פולו. זה מידה טובה של עין טויבו, הסתפקות במועט, לראות את השני בטוב. נפלא ביותר. רבותיי, זו המידה הטובה. מה, אבל יש עוד מידות? תתפס בדבר אחד, תהיה מושלם. השלמות הזאת מביאה את הכל. אז רבי אליעזר אומר לב טוב, והשני אומר שכן טוב, ואחד אומר הרואה שנוא, אלא כל אחד במידה שלו. רבותיי, אומר לנו רבנו יונה, יותר טובה מידה אחת טובה מושלמת, מאשר מה? קצת בעין טובה, קצת בלב טוב, קצת בזה, קצת בעין טובה, קצת מכל דבר לא נשאר כלום. תפסת מרובה, לא תפסת. שמעתי פעם משל מאוד יפה, לא זוכר בשם מישהו אמר אותו. הוא הרבי שאל בכיתה, איזו חיה, בהמה או עוף הכי מושלמים בבריאה? בעל חיים שיש לו את השלמות הכי גדולה בבריאה. ברווז. הרבי אמר, ברווז, כולם צחקו. מה זה ברווז? אמר הרבי, רבותיי, הוא יודע לעוף? בטח, בטח. יודע, כנראה לא ילקחו אותך לברווז. ברווז יודע לעוף, יופי. יודע לרוץ? רץ. יודע לשחות? יפה. אז מה, הוא לא מושלם? הוא כמו שוחה, כמו דג. אף כמו ציפור. רץ כמו תרנגול. נו, נפלא ביותר. אז למה הוא לא מושלם? תגיד מה, הוא מושלם? הוא מכל דבר דג. הוא שוחה, אבל לא כמו דג. הוא שוחה, אבל לוקח לו זמן עד שהוא עושה. עד שהוא עושה שלוש סיבובים, אז הוא כבר נמצא בכנרת. נכון? הוא רץ, לא כמו תרנגול. הוא רץ, אבל יש לו כאלה מין כפפות בידיים. עד שהוא מזיז אותם, לוקח זמן. הוא לא רץ כמו תרנגול. יפה מאוד. מה, הוא אף, לא כמו נשר. אז למה אתה לא אומר שהוא הכי מושלם? אתה יודע למה הוא לא הכי מושלם? קל כנשר, רס כצבי, גיבור קריש, אין לך מה. תראה, קל כנשר, תהו. אתה לא יודע לשחות, אבל אתה לא אוף כמו נשר. דר, אתה ברווז יודע לשחות? כן, יודע לשחות, אז מה? הוא קצת שוחר, נזה, ככה זה. הוא קצת, יש לו קצת לב טוב וקצת עין טובה, והוא קצת נמוך והוא קצת בעל גאווה, הוא מה שנקרא, הוא הכל.
הכל זה כלום. אומר רבנו יונה, אתה צריך אחד מושלם, אחד מושלם. אז רבי אליעזר אומר ככה, וזה אומר ככה, זה אומר לב טוב, זה אומר עין טובה, כל אחד אומר משהו. עמותיי, בוא נלך לצד השני. אדם שיש לו מידה אחת רעה, על המידה הרעה הזאת מתלבשים כל המידות הרעות שיש. בעל גייבה! בעל גייבה, אדם שהוא בעל גייבה! כל המידות הרעות משתמכים על זה. הקינה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. מוציאים את האדם. הוא בעל צדקה, הוא בעל זה, הוא בעל זה. ברגע שיש לו אחת מהמידות האלה, ימשכו אותו מהעולם. לא משנה כמה מידות טובות שיש לו. זה מה שכתוב כאן. רבותיי, בוא ותראה. הגמרא במסכת ברכות דף זין, אומרת הגמרא. אמרה לאה אימנו, קרא לבן שלה ראובן. שואלים חזל, מה היא קרא לו ראובן? אומרים חזל, עומר רבי אליעזר אמרה לאה, ראו מה בין בני לבין חמי. דילו חמי, הכוונה לעשיו אף על גב דמידעתי זבנה לבחירוסה. נקרא בשבוע הבא שעשיו מוסר את הבכורה שלו, מוסר אותה ליעקב אבינו תמורת נזיד הדשים, נזיד הדשים. וימכור את בכורתו ליעקב, מה כתיב אחריו? ויסתום עשיו את יעקב. ויאמר אחי קרא שמו יעקב, ויעקבני, זה פעמיים. ואילו בני, אף על גב דבעל כורחי שק ליוסף לבחירו סמיני. הבכורה נלקחה מרובן בעל כוחו וניתנה ליוסף. וניתנה לבני יוסף, שנאמר, כתוב בפסוק, ובחללו יצואי אביו ניתנה בכורתו לבני יוסף, אפילו אחי. הוא לא קינה בו, אלא מה? הוא הלך להציל אותו, שנאמר, וישמע ראובן ויצילהו מידם. פירוש הדבר שראובן, אף על פי שסילק אותו יוסף הצדיק, לא יוסף סילק אותו. מי סילק אותו? יעקב אבינו. למה? פחס כמים אל תותר, כי חילת היצואי אביך, אתה לא תהיה, לכן מה? אתה לא תהיה הבכור שלי. מי הבכור? יוסף. אף על פי כן, מה הוא עשה? הוא הלך ודאג למה? ליוסף הצדיק, שמה? שהוא לקח מנו את הבכורה, הוא הולך לרגלו, מה פתאום? כתוב בפסוק, מה כתוב? וישב ראובן אל הבור. אומרים חזל, ואיכן היה? עומר רב לזר בסקו ותעתיתו, הוא היה סק ותענית. על מה? על מה הוא היה בסק ותענית? על מה היה בסק ותענית? על חללו יצואי אביו, על זה שהוא לקח את המיטה של, של, של יעקב אבינו ושם אותה בעלה של, של אה, על זה הוא עשה תשובה. אף על פי כן שסילקו אותו משם וישב ראובן על הבור. אומר לו, יקודוש ברוך הוא, מעולם לא חטא אדם לפניי ועשה תשובה, ואתה פתחת בתשובה. ראובן הראשון שעשה תשובה, אומר המדרש. חייך שבן בנך עומד ממך, הוא פותח בתשובה תחילה. מאיפה? שנאמר אצל הנביא הושע, שובה ישראל עד השם אלוקיך, כי חשלת באבוניך. שואלים כל המפרשים במדרש, אדם הראשון לא עשה תשובה? קין לא עשה תשובה? מה זה הראשון שעשה תשובה? מאיפה הבאת את זה? מה התשובה? אומרים המפרשים שם במדרש, אומר המאחזור, האדם הראשון עשה תשובה אחרי שהקדוש ברוך הוא אמר לו שהוא חטא. קין עשה תשובה אחרי שהקדוש ברוך הוא אמר לו, דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. כל אחד קיבל נזיפה עשה תשובה. ראובן, אף אחד לא אמר לו, אתה לא בסדר. ראובן בלבל את יצואי אביו, אפילו אבא שלו לא צעק עליו. אפילו אבא שלו לא צעק עליו. אבל הוא הבין שהוא חטא. הוא פתח בתשובה בלי שאמרו לו. אומרים חז"ל במדרש, הוא פתח בתשובה בלי שאמרו לו. אתה פתחת בתשובה, אתה תתקן את עצמך. אומרים רבותינו, למדנו מכאן שמה? האדם הראשון עשה תשובה. ישב בתוך מאה שילוח, שם על עצמו זרזי תהנים, ישב בתענית 130 שנה. אבל את העיקר של החטא הוא לא עקר. הוא עשה תשובה על המעשה, אבל את העיקר של החטא הוא לא עשה. קין עשה תשובה. קין עשה תשובה, אבל את העיקר של החטא הוא לא עשה. הוא לא כיפר. ראובן מה עשה? היה לו פחס כמים. מה? הוא קינה. מה הוא קינה? איך ייתכן שהשפחה של אמא שלו, השפחה של, של, של הצרה של אמא שלו, מי זו? בלהה שפחת רחל יותר חשובה מאמא שלו. אז מה הוא קינה? היה לו קנאה במי? איך אמא שלי פחות חשובה מבלהה? אז במי הוא קנאה? הוא קנאה ברחל ובילדים שלה שהם יותר חשובים אצל יעקב אבינו מה שאמא שלו. מה הוא תיקן את זה? הוא אמר, אם אתה רואה שמה שהמידה שכוננה בי הייתה קנאה, שקינאתי במי? ברחל אמנו, שהיא חשובה אצל יעקב אבינו יותר מה שאמא שלי. הראיה שהוא לוקח את השפחה של, של רחל אמנו יותר מאשר את אמא שלי. אז הוא קנאה. איפה הוא תיקן את זה? כשהוא לקח את המידה הזאת של הקינה וקינה לכבודו של יוסף הצדיק, שמה?
שיוסף הצדיק זרקו אותו אל הבור, אמר, מה בצע כי נהרוג את אחינו? למה? נשליך אותו אל הבור הזה, אחר מן ואחר כך הוא חשב להציל אותו. אומרת התורה ומידע, תדע לך, וישב ראובן אל הבור, הוא היה בטוח שהוא נמצא שם, והולך להציל אותו. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה פתחת בתשובה, ואתה עשית תשובה אמיתית, אתה את מידת הקינה הזאת עקרת, למה יצאת למלחמה? למה יצאת להעברת המיטה? אתה יודע למה יצאת להעברת המיטה? כי ראית שמעדיפים את שפחת רחל יותר מאשר את אמא שלך, קינית! בזה שהלכת והצלת את יוסף הצדיק, מה עשית? תיקנת את המידה של הקינה הזאת, זה תיקון המידה. רבותיי, בוא נחזור אחורנית. ישמעאל, מרגע שנולד יצחק אבינו, בן כמה הוא היה? בן 14. מה הוא אמר לעצמו? מי יורש את אברהם אבינו? ואברהם כבד במקנה, בכסף ובזהב. אברהם אבינו כבד, נכון? היה לו נדלן, היה לו הכל בארץ ישראל. מי עתיד לרשת אותו? מי עתיד לרשת? ישמעאל בן יחיד, מי יורש אותו? עד שישמעאל נולד, היה בטוח אדון, לא עוד שהוא יורש אותו. ברגע שהוא התחתן עם הגר ויש ישמעאל, מי יורש אותו? ישמעאל, יפה מאוד. ישמעאל עובר כל יום ברחוב ז'בוטינסקי, אומר, זה שלי, זה שלי בעזרת השם, זה שלי בעזרת השם, זה שלי בעזרת השם, ובעזרת השם יופי, הכל שלו. פתאום נולד לו אח, נולד לו אח קטן, וכולם שמחים, אומרים, או, הגיע יורש. מה אומר עשיו? איזה יורש? על מה אתה מדבר יורש? יורש על מה? מי יורש את מי? אני היורש, שמעת? אני הבחור, אני נולדתי ראשון, אני יורש פי שתיים, הבנת? אתה מקסימום! בקטנה, תקבל חוט מעריך. הבנת? יפה מאוד. מה עושה יצחק? הוא לא מגיב. יצחק לא מגיב. אומרת שרה אמנו, גרש האמה הזאת עם בני אמיץ, שלא יירש בין האמה הזאת עם בני אמיץ, יצחק בקשה זרוק אותו מפה. אני לא רוצה אותו יורש, רק יצחק יורש. רבותיי, כמה שנים הוא מסתובב עם בטן הפוכה? כמה שנים? הוא ראה אותו מצחק, אומר רשי, אומר אמיר, אמר רבי שמעון בר יוחאי, מה עשה? לקח חיצים, צ'ק, הולך להוריד, עוד רגע הולך להרוג את ה... יופי. כמה שנים? עד גיל 27 הוא היה אצל אברהם אבינו. 27, נכון? עד גיל 27, גיל 27 זרקו אותו. מתי הוא חוזר בחזרה? בגיל 37, מתי הוא חוזר? אתם יודעים מתי הוא חוזר? בעקידה. בעקידה. ישמעאל מגיע. והלכו שני נעריו עמו. שני נעריו, מי זה שני הנערים? אליעזר. מאיפה הוא הגיע? הרי זרקו אותו, לא? הוא הלך למדבר, התחתן עם פואטמה, עם כל מיני שם, פרקי דרב לזר, קוראים לה פטימה, וכל מיני שם את השמות שלהם, זכותם תגן עליהם. כל השמות יש שם, יפה מאוד. איך הוא הגיע בחזרה? הוא הגיע בחזרה. כתוב שאברהם אבינו הלך לבקר אותו, ובקשה להיכנס בבנה, היא לא נתנה לו, אמר תגיד לו שהמשקופים לא בסדר, אחרי זה הגיע והוא ראה שהיא מכבדת אותו, אמר תגיד שהיה פה זקן אחד, יפה, מה הוא ידע, מה אומר כאן, מה כתוב בחזל? הוא ידע שאבא שלו עדיין אוהב אותו, יפה. מגיע עקדה, הוא מגיע. מה פתאום ישמעאל חזר, מה קרה, ביקור בית, מה הוא בא עכשיו? כבר שרקו אותו משם. הוא מגיע לעקדה, ובחזים בעקדה, בסך הכל שהוא יוצא לשחוט את הבן שלו, אם נגיד שהוא ידע שהוא הולך לשחוט, אז מה איסב חושב, מה חושב ישמעאל בעקידה? בעזרת השם, בעזרת השם, רק שיצליח. שלא יהיה בג במערכת, נכון? שלא יהיה בג במערכת, ואני חוזר להיות... יורש מספר אחד. ואין פה רץ יוסף. נו. חוזרים בחזרה, שניהם ביחד. נפל הארדונג. צ'ק. בבת אחת. בן כמה ישמעאל אז? אם יצחק אבינו בן 37, בן כמה הוא? 51. יפה מאוד. 51 הוא נעלם מהאופק, לא רואים אותו. פתאום הוא מקבל מברק, אומר תבוא מהר. אבא לא מרגיש טוב, הולך למות. בינתיים אברהם אבינו יש לו כמה? הוא התחתן עם הגר, עם קטורה. כמה ילדים יש שם? שישה. אז כמה יורשים כבר יש? שמונה. מה עושים? מה עושים? התרבו היורשים, הוא נמצא במדבר שם, הרובה קשת, בינתיים אבא שלו הביא לו עוד שישה יורשים חדשים. מה עשה אבא שלו כדי לפתור את הבעיה? נתן להם מתנות, נתן להם שמות, אמר לה, יאללה, לכו לסין, לכו להודו ועד כוש, תיכנסו שמה ושם תהיו שמה. יופי, חזרו למגרש מי? שני יורשים. שני יורשים מי? ישמעאל ו... יצחק אבינו. שולחים לו מברק, אומרים לו, ישמעאל, תבוא מהר, אבא לא מרגיש טוב, הולך למות. הוא מגיע. מה מתחיל עכשיו?
כולם אומרים, חכה, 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 רק אבא סוגר העיניים, חכה, חכה, מה הולך לבוא? חכה, חכה. או שהוא יעשה מה שאמר עשיו שהוא עושה ליעקב, יקרבו יבל אבי והרגה את יעקב אחי, או שהוא יהרוג אותו, או שמה? או שהוא ידאג, מה שנקרא, לסלק אותו מהירושה. הוא ידאג לזה. כל האנשים מחכים למה? לרגע שבו אברהם מסגור עיניים. ברגע שאברהם מסגור עיניים, מה יהיה? מה יהיה? יהיה כסח, שני אחים. כל התקשורת מחכה בבית העלמין בחברון. היי, מה התמונות? מגיע השייח, קוראים לו ישמעאל, עם F-35D, שנתנו לבחרין, הוא מגיע עם כל הטילי טומהוק, כדי מה שנקרא, להיות בטוח שהוא היורש היחיד, וכולם עומדים איקון עם המצלמות, ומגיע השייח, ישמעו אל הדוד של היקר שלנו, מגיע לשם, ויצחק אבינו מגיע, ויש לוויה, הוא אומר עם הראש למטה, הוא אומר לו, ישמעאל, אתה היורש, אני לא יורש, אתה היורש. מכאן שעשה ישמעאל תשובה, אתם יודעים על מה הוא עשה תשובה? לא על אבוי דזור רגילו הרי שפיכוס דומים. אז זהו, מתי הוא עשה תשובה? כשזרקו אותו תחת אחד השיחים, וזרקו אותו תחת אחד השיחים, שמע הקדוש ברוך הוא את הקול שלו, באשר הוא שם, שם הוא עשה תשובה. אבל התחיל סיפור חדש חוץ ממצחק. אומר רבי שמעון בר יוחאי, אתה יודע מה זה מצחק? על מה היה מצחק? על מה? על עסקי ירושה. מה הוא עשה? תפס חיצים וזרק אותם. מה המטרה שהוא תפס את החיצים וזרק אותם? בשביל מה? כדי להרוג אותו, זו הייתה המטרה שלו. להרוג אותו! באותו רגע שהם מגיעים להלוויה, ומה עושה יצחק אבינו? מה הוא עושה? נותן לו כבוד, אומר, אתה תלך לפניי. מה הוא מכריז קבל עם ועולם? מה הוא מכריז קבל עם ועולם? אתה יודע מה הוא מכריז? אני לא יורש. אתה בחור, אתה יורש! רדפתי אותך, אמרתי, אני ארוג אותך, רציתי לקחת חיצים ולהוריד אותך מהעולם, לא עשיתי את זה. מה אני עושה עכשיו? יצחק, אני מודה פה בפני כולם בלוויה. כולם לוויה, כולם היו שם, תסתכלו על האספד שאמרו על אברהם אבינו. אוי לספינה שעבדה קרבניתה, כמה אספדים אמרו על אברהם אבינו. עומד שם ישמעאל בראש מורכן ואומר, רבותיי, נגמרה המחלוקת, אני מוותר, אח שלי הוא המנהיג, אח שלי הוא המנהיג של עם ישראל, אח שלי הוא היורש, אין שום ויכוח על העניין הזה. אומרת התורה, ויקברו יצחק וישמעאל בניו, אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אתה תיקבר בשיבה טובה. במה תיקבר בשיבה טובה? שישמעאל יעשה תשובה. תשובה על מה? על החטא הזה של המרדף אחרי יצחק אבינו. שנים שהוא רודף כדי לחסל אותו, כדי לקחת את הירושה. עומד ישמעאל ברגע ההיסטורי הזה שאברהם אבינו מובא לקבורה, ואומר, רבותיי, אל תחכו לאקשן, אל תחכו למכות. אין מכות! אני מודה בפני כולם שיצחק אבינו הוא המנהיג, אין מערער על זה. מלמד שעשה ישמעאל תשובה. ואלה הימים של ישמעאל, 100 שנה, 30 שנה ו7 שנים. שאלנו, מה פתאום מונים את שנותיו של ישמעאל? מה התשובה? עשה תשובה. איזה תשובה? התשובה שמה? שכל השנים הוא אמר, אני יורש אותו, אני הולך לקחת ממנו. אומרת התורה, ואלה שני חיי ישמעאל 100 שנה או 30 שנה, למה? הוא עשה תשובה. איפה לומדים שעשה תשובה? שנאמר, ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו. התשובה הזאת שהוא ויתר ליצחק אבינו, זה כוח התשובה. באה הפרשה שלנו, בשלוש מקומות מונה התורה, 100 שנה, 20 שנה, 7 שנים, 100 שנה, 70 שנה, 5 שנים, 100 שנה, 30 שנה ו7 שנים, כל שנה, לומר לך שכולם שווים לטובה. רבותיי, חודש מר חשבן אמרנו, חודש מר חשבן, מה? בער התורה מסביר את העניין הזה של מידה אחת, המידה אחת סוחפת אחרי את הכל. אם ככה רבותיי נוכל להבין דבר נפלא, מלמדים אותנו רבותינו יסוד עצום. תדעו לכם ששניים נפטרו בחודש מר חשבן. מי נפטר בחודש מר חשבן? נפטרה שרה אמנו, כך מגלה לנו המן, ורחל אמנו. אבל יש עוד דבר, אתם יודעים מה עוד יהיה במר חשבן? כתוב במדרש בספר מלוכים בילקו שימויני. אומר המדרש בילקו שימויני, כתוב שבשעה ששלמה המלך בנה את בית המקדש, הוא גמר לבנות את בית המקדש בחודש מר חשבן. אמר לו, לחנוך את המקדש? אמר לו, לא, יהיה סגור בארגזים. עד מתי יהיה סגור בארגזים? עד שנה הבאה בחודש תשרי. למה? אני רוצה לחנוך את המקדש בירח חייתנים, בחודש שבו נולדו האבות הקדושים. מתי זה? חודש תשרי. אז כמה חודשים זה היה סגור? 11 חודש. 11 חודש מחשבן התשרי.
רבותיי, איפה זה היה? אתם יודעים איפה זה היה אותו דבר? שנחנך המשכן, מתי גמרו את המשכן? ביום למחרת יום הכיפורים אמר משה לתרום למלך את המשכן. מתי התחילו לעבוד? ב-15 לחודש תשרי התחילו לעבוד. מתי היה המשכן מוכן? בחפי בחודש כסלב גמרו לעסוק את המשכן. אומר משה להרים? אמר לו לא, תשים הכל בארגזים. עד מתי? עד חודש ניסן. למה? כי בו נולד יצחק אבינו, תחנוך אותו שמה. אז כמה חודשים היה בארגזים? תעשו חשבון, סוף כסלב, טבת, שבט, עד חף ג' אדר היה סרגו בארגזים. אומר הקדוש ברוך הוא, אני צריך לשלם לחודש כסלב. במה אני אשלם לחודש כסלב? אתם יודעים במה אני אשלם לו? בחנוכת בית חשמונאי. בחנוכת בית חשמונאי אני אשלם לו, חנוכה. רבותיי, בית המקדש היה מוכן בחודש מר חשבן. אומר הקדוש ברוך הוא לשלוימי המלך, אומר לו, לא, תשאיר אותו עד חודש תשרי. מה אני אשלם לחודש מר חשבן? מה אני אשלם לו? אומר המדרש, אני אשלם לו. הוא לא אומר מה. אומר הבני סוס חור, אתה יודע מה הוא ישלם לו? בעזרת השם, בקורו ביומנו, הקדוש ברוך הוא יבנה את הבית השלישי, כמו שרשי מביא, שהבית השלישי עתיד לרדת מלמעלה שלם. אתה יודע מתי זה יהיה? בחודש מר חשבן. מה נשאר לנו עוד? יומיים נשאר לנו במר חשבן, בעזרת השם. נשאר לנו יום ראשון ויום שני. יום שלישי זה כבר ראש חודש כסלו. וזכנו הקדוש ברוך הוא שנזכה לראות בבינה בית המקדוש במהרה בימינו אמן. נחמה מלכה שאומר רוצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך. עיר בו להם תוירו מצווה שנאמר, אנו יחוף את המעתיד כוי, ידי תוירו וידי. Amen.